מקיימים היום את הסדנה, נקרא לזה ה-15, נניח, פה בלוד, על הנושא של הרקע הצבאי והמדיני, וגם אולי קצת ההתפתחות של מבצע קדש. כרגיל, תמיד יש עוד מישהו חדש, אז אני חוזר על הדברים, בייחוד שהמרצה בדרך כלל חדש. תהיה הצגת התזה על הנושא הזה של דוקטור רגיל לוי, שחקר את העניין. רגיל לוי, הסוציולוג הצבאי, שלא מסכים איתי לכלום בלב. סליחה? יגיל הנקין. יגיל הנקין, נכון, לוי. ההוא יגיל לוי? ההוא יגיל לוי, כן. מתי יגיל הנקין? כן, מאוד מבין. לא, אני מסכים, גם אני לא מסכים איתה. ואני כמעט מתפתה לספר איזה סיפור שביני לבינו. לך, היו התנגשויות אישיות איתו. לא, אבל יצא לי פעם אחת, באותו כתב עת של המכללות הצבאיות הבריטיות, לפרסם מאמר וגיליון אחרי זה הוא פרסם, ואז הבריטים חושבים שיגיל זה השם הכי נפוץ בארץ. לי היה איתו התנגשות ממשית, אבל בואו נעזוב את זה. כמעט אין אחד שלא היה לי התנגשות איתו, אני מתחיל עכשיו לספר לכם את הסיפור שלי איתו. אז כאמור, יגיל הנקין חקר את הנושא, אז הוא יציג את התזה, כמה אתה צריך? שעה, 3/4 שעה, שעה ורבע? בהתאם ל... כמה אתה זקוק ככה כדי שיהיה... התשובה, אני יכול עם 3/4 שעה, אני יכול שעה או... אתה יכול גם 3 שעות. כן, בהתאם לזמן שלכם, אני בסדר. טוב, כך שעה ורבע. ואחרי זה אנחנו נקיים דיון, ואנשים יביעו את דעתם, לא רק שאלות, אלא גם יביעו את דעתם, ואחר כך אתה תסכם את הנושא, הכל מצולם ומוקלט, ואחר כך אנחנו עורכים את זה ומעלים את זה ליוטיוב, והרבה פעמים מעלים את זה גם לניוז וואן. זאת אומרת, ברשת זה הולך בין כמה מאות לכמה אלפים בכל העולם. אז דוקטור יגיל הנקין. טוב, ערב טוב. בכל רם. ערב טוב. הגרון שלי גמור עקב מחלה, אז אני מתנצל שאני לא יכול לדבר יותר חזק. אז אני יגיל הנקין, אני היסטוריון צבאי, מלמד במכללה לפיקוד ומטה של צה"ל, ובנושא של מלחמת סיני, אז במקרה כתבתי עליו ספר שיצא לא מזמן באנגלית בהוצאה אמריקאית, שמנסה לתאר את המלחמה מכל הזוויות, וגם להזכיר, במיוחד לקהל האמריקאי והבריטי ששם בדרך כלל מצליחים לכתוב ספרים שלמים על המלחמה בלי שיהיה בהם שורה אחת של מלחמה, שיש משהו חוץ מרקע. בכל מקרה, אבל כאן אני כן הולך לדבר בעיקר על הרקע ובעיקר על המצב הכולל שלנו, כי מלחמת סיני מתנהלת בשלושה מעגלים לפחות. מעגל ראשון זה המעגל שכולנו מכירים, ואנחנו מול מצרים. מעגל שני, אותו דבר, אבל צריך לשפוך פנימה את בריטניה וצרפת, ועל הדרך לשפוך פנימה גם את ירדן ועיראק וקצת סעודיה. מעגל שלישי, יש להוסיף את ברית המועצות וארצות הברית, וכמות נכבדת ביותר של ראשי נפץ גרעיניים. כל הסיפור בעצם, אפשר להתחיל אותו בהרבה נקודות. נקודה שאני אוהב אותה במיוחד, זה אי שם בספטמבר, כמדומני, 1954, כשממריא לו מטוס דקוטה הישראלי לניווט לילי, ולוקח פנייה לא נכונה. זאת אומרת, הם לא יודעים שהם לוקחים פנייה לא נכונה, כי המכשירים שלהם נכבים באמצע הניווט, אין להם שום מושג לאן הם טסים, הם מקווים, הם פונים, מקווים שהם חזרה בדרך הנכונה, באיזשהו שלב הם רואים אורות של שדה תעופה. הם די משוכנעים שהשדה תעופה זה לא בישראל, איפה הוא הם לא בדיוק יודעים. אבל מה לעשות, אם האופציה היא שבי או להתרסק, הולכים על שבי. החבר'ה נוחתים, נכנסים לשדה תעופה. לאן הגיעו? למיטב הבנתנו, הגיעו לאזור פורט סעיד. פחות או יותר. יש שם באותו זמן בסיס צבאי בריטי ענק לאורך ההר בתעלה. לקרוא לו בסיס זה קצת אשליה, סדרת בסיסים עם 80,000 חיילים, הבסיס הכי גדול בעולם באותו זמן. מסלולי המראה למפציצים גרעיניים שמעולם לא נחתו שם. קיצר, נוחתים שם החבר'ה, מצפים נפשית לשבי ארוך, מקבלים אירוח בריטי כיד המלך, לוקחים אותם הצידה, מכינים להם תה, מתדלקים להם את המטוס, כל זה קורה במצרים, והם נחפזים להמריא חזרה לפני שיבוא הבוקר, וחיל האוויר המצרי ייכנס חזרה לכשירות ויבוא להציל אותם.
נוחתים בחזרה בישראל בשלום. לפי הדיווחים, כפי שנזכרו אחר כך בישיבת מטכ"ל, אז המצרים לא לגמרי הבינו מה יש. האגדה מספרת שהגיע לשם קצין מצרי בבוקר לברר מה קורה, אז הבריטים התעקשו שהוא כנראה שתה יותר מדי, כי מה פתאום הוא מדמיין שיש שם מטוס? מאיפה הוא יגיע מטוס? לא יעלה על הדעת. מה הסיפור הזה בעצם אומר? יש לנו ככה. אחד ישראל, אחד מצרים, ובאמצע תקועה בריטניה, שתיאורטית היא בכלל בעלת ברית של מצרים, אבל היא בעלת ברית כל כך אוהדת, שהם שמחים לעבוד על המצרים ולתדלק אותנו חיש מהר, וגם כן הם נלחמים פה ושם מול המצרים זמן קודם. כל הסיפור מתחיל בעניין הזה, בגלל שב-1882 הבריטים באים להשליט קצת סדר במצרים, ואז ב-36 הם פורמלית נותנים לעצמאות, ואני אומר פורמלית כי במלחמת העולם השנייה, כשהם לא היו מרוצים לגמרי מההתנהגותו של המלך פרוק, אז השגריר הבריטי שלח כמה טנקים שיקיפו את הארמון של המלך פרוק כדי לשדר לו מסר קטן לאן צריך יכולת לנשוב ארוחות. ב-51 פג את ההסכם שיש, פחות חשוב לענייננו, אבל הבריטים עדיין לא ממש מתחשק להם לעזוב שם. כאמור, יש להם את הבסיס הצבאי הגדול ביותר בעולם, בנוסף, שהם בונים אותו במיוחד, הם מוכנים למקרה של מלחמה גרעינית מול ברית המועצות, שיהיה צריך איזשהו בסיס כדי להטיס ממנו את כל המפציצים הגרעיניים. הם יותר מזה רוצים לשלוט על תעלת סואץ, כי בתעלת סואץ באותו זמן עוד לא היו סופר טנקרים ששתים מסביב, אז 70% מהנפט לאירופה המערבית עובר שם, וההערכה של ראשי המטות הבריטים אומרת שתעלת סואץ וכל האזור חיוני לבריטניה. אז הם רוצים לשלוט על האזור, המצרים רוצים שהם יסתלקו משם, זה מגיע עד למלחמת גרילה קטנה ולא נחמדה, שהשיא שלה ב-52 באלכסנדריה, כשבהיתקלות גלויה בין הבריטים לשוטרים המצרים, 50 הרוגים למצרים, כי הם התבצרו במשטרה שלהם, והבריטים הוציאו אותם משם באמצעות אש טנק. זאת אומרת, הם לא הוציאו אותם משם, הם פשוט קברו אותם בתוך המשטרה. 54, בלחץ אמריקאי, הבריטים חותמים על הסכם לצאת תוך שנתיים. לא רק לחץ אמריקאי משפיע כאן, אלא המצאה טכנית נחמדה, פצצת המימן, שפתאום הם מסתכלים ואומרים, רגע, פצצה אחת יכולה למחוק את כל בסיס התעלה, צריך להתחיל לפזר, שהמפציצים יהיו בבסיסים קטנים יותר, במקום שכולם יהיו במכה אחת. בבת אחת העסק הופך מנכס לנטל, אפשר לוותר עליו, חותמים על הסכם. אוקיי, אלה הם הבריטים. והדבר החשוב שלא אמרתי עד עכשיו, שהבריטים בסופו של דבר עדיין לא הבינו שהם כבר לא אימפריה. הבריטים אמנם, יש ספר נורא נחמד, Britain's Moment in the Middle East. מה שמעניין זה להשוות את ההוצאות השונות שלו, כי הוא באיזשהו שלב מגיע עד 48, 56, ובהוצאה האחרונה עד 71. מסתבר שדי קשה לדעת מתי נגמר הרגע הבריטי במזרח התיכון, אבל לקח להם הרבה הרבה זמן לסגת ממנו. הם במזרח התיכון בשלב הראשון, ב-47, עדיין ראשי המטות שלהם מסבירים שפלסטינה היא מקום שאי אפשר לוותר עליו משיקולים צבאיים. ב-50 ומשהו הם עושים את זה למצרים. הם אמנם יוצאים וסוגים ממצרים ב-56, ביוני, אבל יש להם עדיין הסכם שמאפשר להם במקרה הצורך להשתלט חזרה על בסיס התעלה. והם אמנם הם איבדו את הודו, איבדו את פלסטינה, איבדו בדרך לאבד את קניה, לתת עצמאות למלאיה ועוד כל מיני דברים כאלה, עד שבסוף המושבה האחרונה רודזיה מורדת בהם ב-65. אבל עם כל זה הם עדיין בתודעה של מעצמה יותר ממה שהאמצעים הכלכליים ויותר ממה שהיכולת שלהם מצדיקה, והם יותר מזה, הם בדעה שהם המעצמה במזרח התיכון, שיש להם השפעה. הברית המועצות עד מותו של סטלין, אני אגיע אליה שוב, אבל היא לא מתערבת בעניין יותר מדי, הם אלה שבסופו של דבר מסורתית ניהלו את העניינים, יש להם עדיין בעלי ברית, אז הם חשובים מאוד, ואין להם שום רצון לעזוב את זה בקלות. אוקיי, עד כאן בריטניה. צרפת, צרפת היא קריקטורה של בריטניה בעניין הזה. זאת אומרת, פעם אחרונה שכל הבדיחות
על צרפת נולדות ממלחמת העולם הראשונה. הרי פעם הצרפתים נודעו כלוחמים עזי נפש שמנצחים מלחמות ומגיעים עד מוסקבה, ואז הם נאלצים לסגת, אבל לא בגלל שחסר להם כושר לחימה. אחרי מלחמת העולם השנייה והקריסה המוחלטת של צרפת, אז יש את כל הבדיחות, למשל על הטנק הצרפתי שיש לו 5 הילוכי רוורס ואחד קדימה. אז מקשיב את הקושייה, למה טנק צרפתי צריך הילוך קדימה? התשובה היא כמובן, ומה יקרה אם האויב יבוא מאחור? אז כל הבדיחות האלה מייצגות את מה שאנחנו חושבים עליהם היום, אבל הן לא מייצגות את מה שהצרפתים חושבים על עצמם. הצרפתים רואים במידה רבה במלחמת העולם השנייה עדיין תאונה רצינית. הם נאלצו לתת עצמאות לכל מיני מקומות כמו לבנון וסוריה. אגב, הסורים גם רואים בלבנון תאונה רצינית, זה שקיבלו עצמאות, אבל זה אף אחד לא שואל אותם בעניין הזה, כי הסורים באותו זמן עסוקים, כמו שאמר קישון, במהפכות, והם שייכים לקבוצה של מדינות שאם מורידו את התמונה של השליט, סימן שתלו את האורגינל. אז בכל אופן, הצרפתים עדיין יש להם השפעה גם בסוריה ובלבנון, וכשיש השפעה אני מתכוון לומר שהם בוחשים שם בקדרה. יש להם השפעה בתעלת סואץ, כי מי שחפר אותה, מר דל לספס הנכבד, הוא עדיין צרפתי, והחברה שמנהלת אותם היא חברה אנגלו-צרפתית. וחשוב מזה, יש את אלג'יריה. אלג'יריה היא ארץ אבותה מאז 1830, עד כדי כך שאחד הסיפורים הקלאסיים זה על כל הילדים ממוצא אלג'יראי שבאים ולומדים בספר לימוד שמתחיל אבותינו הגלים. אז אבותיהם הגלים באלג'יריה מספרים כי הם זה חלק מצרפת. אלא מה? ב-1954 מתחילה שם איזו התקוממות קטנה. ולא רק שמתחילה התקוממות קטנה, זה קורה בדיוק אחרי שהצרפתים מאבדים להם את כל הודוסין להלן וייטנאם. אז הצרפתים ינדלפו. מה? ינדלפו, כן. סיפור יפה שאני לא הולך להיכנס אליו כי זה באמת סטייה מוחלטת בנושא. אבל הצרפתים הם אימפריה לשעבר עצבנית ומושפלת שאיבדו, תודה רבה, שאיבדו את המאחז החשוב שלהם בדרום מזרח אסיה, ושלא ממש מתחשק להם שכל מיני, טוב, כינויי גנאי, תכניסו כינויי גנאי, יש להם באמת אוסף יוצא מן הכלל של כינויי גנאי לערבים ולברברים מקומיים, יסלקו אותם מאלג'יריה. ובנוסף לעניין הזה, נכנס נאצר, שעוד לא טיפלתי בו בכלל לרגע, והוא יושב לו בקהיר, ורדיו קהיר שלו מתפאר סיפורי מעשיות מכאן להודעה חדשה על התמיכה שלו במורדים האלג'יראים ועל איך המורדים האלג'יראים נלחמים, והמסקנה הלא נכונה דרך אגב של הצרפתים היא מצרים עומדת מאחורי המרד בצרפת, אם נטפל באלג'יר, אם נטפל במצרים, אלג'יר תרגע. בפועל הכל מילים, מעט מאוד סיוע, רק לקראת מלחמת סיני, פעם ראשונה המצרים שולחים איזושהי ספינת נשק קטנה למורדים, וגם זה באמת טיפה בים. אבל זה מראה שלפעמים לא כדאי לך להתפאר במה שאתה לא עושה, כי יש לזה מחיר. אז כאמור, אלה האינטרסים הצרפתיים, והצרפת צריך לזכור שיש סיבה לזה שלצרפת יש וטו במועצת הביטחון. הסיבה היא, אמנם המון פוליטיקה פנימית של טרום מלחמת העולם השנייה, אבל המצב שהסתכלו בסוף מלחמת העולם השנייה והקימו את האום עם מטרות קצת גדולות יותר ממה שהארגון השיג בפועל, אז הסתכלו מי המעצמות. אז הנה צרפת מעצמה, בריטניה מעצמה, סין מעצמה, בסופו של דבר סין גם כן נכנסה לאיזה בעיות, ברית המועצות מעצמה, ארצות הברית מעצמה, אוקיי, להלן וטו על כולם, כל השאר דרג ב'. אז צרפת עדיין גם כן בהחלט בתודעה הזאת שהם דרג א', ויש להם עניינים בניהול המזרח התיכון. זה מגיע כדי כך שב-1950 חותמים בריטניה, צרפת וארצות הברית על ההסכמה המשולשת שנועדה לנהל את העניינים במזרח התיכון, למנוע הסלמה, למנוע פגיעה קשה במאזן הכוחות ולהבטיח סטטוס קוו פחות או יותר. ומה שמאלף בהסכמה המשולשת הזאת, כאמור שכמובן אין להם שום כוונה לשאול, להתייעץ או לדון עם אף אחת מהמדינות במזרח התיכון לגבי העניין הזה. כי מה בכלל המדינות במזרח התיכון, מה פתאום שהם יהיו צד לדיון לגבי מה קורה במזרח התיכון? זה עניינן של המעצמות מה קורה במזרח התיכון, והמדינות במזרח התיכון יועילו בטובן להסתדר כמו שצריך. אלה השחקנים העיקריים
של אלה שחושבים שהם מעצמות. עכשיו נכנסים פה שני שחקנים שקצת מבולבלים יותר, שזה ברית המועצות וארצות הברית. ברית המועצות עד 1953 שולט בה בחור אחד, איש מאוד נחמד, מר סטלין, וסטלין יש לו מושג מאוד ברור על העולם, פחות או יותר, אם אתה לא איתי אתה נגדי, אם אתה איתי אז עוד שנה אתה נגדי ואפשר לתלות אותך בכל מקרה. אבל המושג שלו בענייני מעצמות, יש תחום השפעה. הוא חושב, יש תחום ההשפעה של ברית המועצות, כל מזרח אירופה וחבריה, ויש תחום ההשפעה של אחרים. לא כדאי בשלב זה להתעסק עם תחום ההשפעה של אחרים, במיוחד שלאחרים יש הרבה יותר פצצות אטום ודברים ויכולת להעביר אותם, אז המזרח התיכון בסדר, לא עושים הרבה. הוא כן, פה ושם תוכבת אפו. אחד מהתחיבות אף המפורסמות ביותר זה הסיוע הצ'כוסלובקי במלחמת העצמאות. כי יש כלל, באותות ובמופתים, שכשהצ'כוסלובקים מוכרים משהו, סימן שהסובייטים לפחות מאשרים למכור אותו. אז למה הסובייטים רוצים בעיקרנו במלחמת העצמאות? כי זה רעיון מצוין לתקוע מדינה יהודית סוציאליסטית במקום שהבריטים חושבים שהוא קריטי למזרח התיכון, בין משטר מלוכני א' למשטר מלוכני ב'. אנחנו למרבה הצער שלהם מאכזבים אותם נורא, לא נהיים מספיק סוציאליסטים, וגם אחרי שגולדה מאיר מגיעה לביקור וכל יהודי מוסקבה נוהרים אליה, הם נכנסים ללחץ מהלאומיות היהודית, ומהר מאוד הופכים להיות עוינים. ב-51, הפעם האחרונה שהם הטילו גינוי במועצת הביטחון לטובתנו, אני חושב שזה הפעם האחרונה מאז ועד היום, שהיה הצבעה במועצת הביטחון לטובתנו בתמיכה של ברית המועצות או סוריה בצורה הזאת. אני לא בטוח לגבי השנים האחרונות, צריך לבדוק את זה, אבל מה שקורה, שבאותו זמן מצרים לא מרשה לספינות ישראליות לעבור בתעלת סואץ, בניגוד לחוק הבינלאומי, תכף נגיע לזה גם, אז ברית המועצות מגנה ב-51 את מצרים. זה עובר לה מהר מאוד, בגלל שלמה היא מגנה את מצרים? כי יש פה פגיעה בסדר הבינלאומי, הפרת היציבות וסכנת נפשות לאור כל מה שאמרנו. אז אפשר שהחבר'ה האלה, שמצרים שהם בעיני הבריטים, בעיני הסובייטים הם עדיין בעל בני חסות של הבריטים, אפשר לגנות אותם. לא עובר הרבה מדי זמן, למעשה זה כבר קורה תוך כדי, במיוחד אחרי שמימי מלחמת קוריאה, מ-50 והלאה, בן גוריון באופן אקטיבי עושה אותנו נייטרלים, ואני משתמש בכוונה בביטוי הזה של נייטרליות אקטיבית, כי ברור לחלוטין שכמו הבדיחה על עורך עיתון מסוים שלא נקרא בשמו הארץ, שמחפש אחד מהכתבים שלו, תביא לי בבקשה כתבה אובייקטיבית נגד מתנחלים, אז זה גם כן, אנחנו נייטרלים, אבל אנחנו נייטרלים עם נטייה מערבית די ברורה. אז ברית המועצות לא אוהבת אותנו, אבל עד 53, עד שסטלין מת, לא מתכוונים להתעסק בזה, מהחשש להפרת המאזן. אחרי שסטלין מת, עולים אנשים חדשים עם רעיונות מהפכניים, למשל הרעיון שסטלין היה פושע, וכשהם גומרים לריב בצמרת ולחסל פה ושם אחד את השני, אז הם אומרים, אוקיי, עכשיו אנחנו כבר יכולים, אנחנו לא מחפשים להילחם חלילה עם כולם, אנחנו מחפשים לקנות ידידים והשפעה בחברה, אם לגנוב מדייל קרניגי. אז איך אני קונים ידידים והשפעה בחברה? אחד הדברים הכי טובים, אם אתה רוצה שמישהו יהיה ידיד שלך, תן לו נשק. אתה רוצה שהוא יהיה עוד יותר ידיד שלך, תן לו קצת כלכלה. אז הסובייטים מתחילים להסתכל בעיון נמרץ יותר על רשימות הקניות של המצרים שאני אגיע אליהם בהמשך, שנותנים להם את אותה רשימת קניות נשק מאז 51, אבל ב-55 הם גם מקבלים אותו. אז הסובייטים לאט לאט רוצים להשתלט על יותר עמדת כוח. ההנחה שהסוציאליזם, שבסופו של דבר כידוע לכולם, הוא ישתלט על העולם ויכריע את הבורגנות הרכובה והאימפריאליזם הריאקציונרי, הדבר הוא בהכרח תהליך מדעי בלתי ניתן לעצירה, ולכן כתוצאה מהתהליך המדעי הוא בלתי ניתן לעצירה, צריך לראות איפה נוגסים וצריך לראות גם כן איך מגדילים, כי לא יעלה על דעת שאנחנו נפחד מכל האימפריאליסטים האלה במקומות שאפשר להגדיל את ההשפעה שלנו, ולא ייתכן שרק בגלל שבתקופה מסוימת היו אימפריאליסטים ימשיך להיות השלטון שם, מה גם שבאותו זמן עולה דור של מנהיגים חדשים ומתקדמים לשלטון במדינות ערב, וגם בזה תכף נטפל.
אז ברית המועצות מ-53 תוחבת את הפה יותר ויותר עמוק לעניין, ונתקלת בארצות הברית ששואלת את עצמה מה היא עושה. ארצות הברית גם כן, יש לה שתי מדיניות קבועות במזרח התיכון. מדיניות אחת שאפשר לומר שהיא לא השתנתה פחות או יותר מאז שמחלקת המדינה פעם ראשונה זיהתה שיש פה מדינה יהודית, ואפילו לפני זה, ועד היום, קובעת שהבעיה המרכזית במזרח התיכון היא ישראל, ואם פותרים את הבעיה, הזאת, כל הפאזל נופל למקום בצורה מצוינת. זה הגיע עד כדי כך שב-12 במאי 1948, בישיבה של ממשל טרומן, שבה הם דנים מה עושים אם היהודים יכריזו על מדינה, אומר מרשל, שר החוץ, לשעבר מפקד הצבא האמריקאי במלחמת העולם השנייה, האיש הנאמן ביותר לנשיא טרומן, מסתבר שכולם, כולל מרשל, מתנגדים לתמיכה בהקמת המדינה, וכל מי שתומך בהקמת המדינה זה הנשיא טרומן, ואחד מהיועצים שלו בתחום התקשורת. ומרשל אומר לו שהוא מושפע, אומר לנשיא שלו, שהוא פועל משיקולים זרים, כי הוא מחפש את הקול היהודי בבחירות, ואומר לו שאם היו בחירות, אני לא הייתי מצביע בשבילך, בגלל הנושא הזה. זה שר החוץ אומר את זה לנשיא, ואנחנו לא מדברים על קץ רעות כמו שראינו בממשלים האחרונים, שבהם שר החוץ פשוט חושב, אני הולך עכשיו להכניס את הנשיא. מרשל מעולם לא חיפש לעצמו קריירה פוליטית אחרי טרומן. אז יש את המדיניות הזאת. יש את טרומן, שהוא תומך בישראל, לוקח לו 11 דקות להכיר בישראל מהרגע הפורמלית, מהרגע שהוא מקבל את הידיעה. בלית המועצות הייתה קודם. מה? בלית המועצות הכירה קודם. כן, אני אומר, אבל טרומן לוקח לו 11 דקות. זאת אומרת, הוא, עד שהידיעה מגיעה אליו, אבל הוא מקבל את הידיעה, 11 דקות מכיר. זה די מהר, אבל מיד מטיל אמברגו. למה? כי מחלקת המדינה גוברת. כי הנשיא הוא לא שליט שכוחו בכל, והוא, יש לו את הפוליטיקה שלו, ומחלקת המדינה גוברת. יש, באותו זמן, יש גם כן את השאלה, המדיניות במזרח התיכון נמצא גם בשאלה מה המדיניות נגד הסובייטים. טרומן וחילו מנסים להיות ידידותיים אלינו במידה רבה, לשמור על הידידותיות כלפי הערבים, ולהיות מוכנים להתגונן מול הסובייטים. כי לסובייטים יש נתיב במזרח התיכון דרך איראן. ב-44 כמעט הייתה שם איזושהי מלחמה בין בעלות הברית, אלה מפה ואלה משם, על שטחי השפעה. ו... מה? מוסדק. לא, לא, מוסדק זה מאוחר יותר. זה 53. טוב שכל פעם תהיה. תן לו לדבר בלי שתעזור. אני מדבר על 44. ב-44 כמעט הייתה התקלות, כי היה סכסוך בעצם בין סטלין לצ'רצ'יל סביב עיראק. אז עד המאה זה נחשב נתיב פעולה, נתיב חדירה של הסובייטים, ויש את השאלה של איך בולמים את הסובייטים. 53, הולך לו טרומן לדרכו מוכה נורא בעקבות מלחמת קוריאה, ומי שבא במקומו, הגנרל המהולל אייזנהאו, שהוא גם היה מפקד נאטו, ולפני זה הוא היה מפקד כוחות הברית בפלישה נורמנדי, ובעצם כוחות הברית באירופה, והוא איש שיש שהוא גם מדינאי, הוא גם איש צבא, מפקד מהולל, והוא גם לא מחויב לאף אחד. כשאני אומר לא מחויב לאף אחד, הבן אדם זוכה ברוב מוחץ. הממשל שלו מתגאה בזה שאין לו שום קבוצת לחץ שעומדת מולו. המתמודד שעמד מולו, אדלי סטיבנסון, היה אחד מהמועמדים השנונים בתולדות ארצות הברית, אבל הוא הובס על ידו בצורה יוצאת דופן. ההגנה מספרת שפעם סטיבנסון היה בעצרת בחירות, אז גברת אחת צועקת לו, מר סטיבנסון, אני בטוחה שכל אדם חושב בארצות הברית יצביע לך. אומר לה סטיבנסון, תודה רבה גבירתי, למרבה הצער אני צריך רוב. אז בכל אופן סטיבנסון הובס, אחרי זה נהיה שגריר באום בימי משבר הטילים, אייזנהאואר עולה, הוא לא מחויב לאף אחד, בטח לא ללובי היהודי שאז הוא באמת די גורנישט, אבל אייזנהאואר זכה במספר הקולות הכי גדול, באחוז הקולות הכי גדול שנשיא רפובליקני קיבל מאז 1920 ועד היום אצל יהודים, עדיין לא רוב אבל הכי קרוב לשם, והוא עולה ומתחיל לבדוק את המדיניות שלו. המדיניות שלו, שמוביל אותה הוא ושר החוץ שלו, ג'ון פוסטר דאלס, יש משחק מילים בלתי ניתן לתרגום, שהבריטים אמרו עליו שיש שלוש דרגות, דל, שזה משעמם, דלר, שזה משעמם יותר, ודאלס, שזה הכי משעמם.
כי הוא היה באמת איש יבשושי מאוד. אלא מה? יש לו מושג ברור. הוא אומר ככה, מה אנחנו צריכים לעשות לגבי, ברית המועצות? צריך לבלום אותם, את ההשפשות שלהם, על ידי שאנחנו הופכים את האזור פחות חדיר לקומוניזם. איך הופכים אותו פחות חדיר לקומוניזם? או ישראל היא הבעיה שהופכת את האזור יותר חדיר לקומוניזם. אז צריך לפתור פה את הבעיה. אנחנו לא מדברים על לזרוק את ישראל לגמרי. הוא תמיד נשאר מחויב לקיומה של ישראל, אבל איך שהממשל שלו מסתכל על מה זה מחויב לקיומה של ישראל, ומסתכל על מה צריך לעשות, אז יש לו, בוא נאמר ככה, מחלוקת קלה עם ישראל. אז הממשל שלו מגיע לפה ומנסה לשפר את היחסים עם כל מדינות ערב, וכשנדבר על לשפר את היחסים עם מדינות ערב, אז גם כן להפעיל עלינו לחץ. ב-53 עושים פה סיבוב ומבהירים לנו באותות ובמופתים שהנשיא לא תלוי ביהודים. זה דלס אומר את זה מפורש, שהנשיא לא תלוי באף קבוצת לחץ, וכשהוא אומר לנו את זה במסע הדילוגים ברור מהו, זה אומר לנסות להתקרב מאוד למצרים, שהמצרים נתפסים עכשיו גם כמו שאמרתי, כמהפכנים נאורים, כל כך נתפסים עד שאנחנו יודעים שסניף ה-CIA בקהיר ידע על זה שב-1952 הקבוצה קטנה של קצינים מהמעמד הבינוני ומטה עושים, הולכים לעשות מהפכה. הם ידעו על זה, השאלה כמה הם תמכו או דדו, שאלה פתוחה. אבל בלי שום ספק להפריע הם לא הפריעו, לשבש הם לא שיבשו ולהודיע לאף אחד הם לא תמכו להודיע. ואפילו באיזשהו שלב כנראה שהנציג שם ייעץ להם, לקושרים מה לעשות. אולי גם בגלל זה המלך פרוק יצא את ממלכתו לשלום, בשלום על היחטה שלו ולא תלו אותו בשום דבר. בכל מקרה, 53 כאמור, אז יש שלטון מתקדם בקהיר שצריך לעזור לו להתבסס, כי אם הוא מתבסס, סימן שאפשר לקנות אותו נגד הסובייטים. יש את היהודים שהממשל הקודם היה יותר מדי פרו-יהודי ולכן איבד את יכולתו להתאפס כמתווך הוגן. אם זה מזכיר לכם משהו, אתם לגמרי לא טועים. הממשל של אובמה למעשה אימץ, בלי לדעת את זה לדעתי, כי מעולם לא ראיתי סימן שהם נותנים קרדיט לאייזנהאואר על זה, ואני בספק אם אחרי 50 שנה מישהו מהם בכלל טרח לקרוא מה הוא עשה, אבל הם בהחלט אימצו חלקים נכבדים מהרעיונות שלו על קריים ועל קירבן. אבל אייזנהאואר הלך הרבה יותר רחוק. נאמר מה שנאמר על אובמה, אובמה היו בממשל יהודים, ולאובמה היו בממשל אנשים עם יחסים טובים לישראל. אצל אייזנהאואר כמעט לא היו בכלל, רק אחרי הפרישה הוא התחיל להתחבר עם יהודים, והמקום שבו התת שר החוץ שלו תורח מר ברויד, שלמרות השם הוא לא יהודי, הנרי ביירון, תורח להציג את תוכנית המזרח התיכון החדשה שלו ב-53, זה בכנס של ארגון יהודי אנטי-ציוני. אני לא רואה נשיא רפובליקני או דמוקרטי בארצות הברית שהיה עושה את זה היום, בכנס שהוא מוצהר. אפילו אם אתה אנטי-ציוני, אתה מתחפש ואתה אומר אני פרו-ישראלי, ובגלל שאני כל כך אוהב את ישראל אני צריך להוריד לה בראש. אבל היום אתה לא תאמר את מה שהיה אפשר לומר בקלות אז, שאתה יושב בכנס של ארגון אנטי-ציוני כאורח הכבוד ומציג את התוכנית החדשה למזרח התיכון. אז השיקול הגדול של של האמריקאים אומר, האימפריאליזם, להלן בריטניה וצרפת, מת. הדרך כל מדינות, הרעיון הלאומי עולה, הרעיון הלאומי חזק, אנחנו רואים אותו, כל המדינות מתקדמות איתו, אנחנו צריכים להבין שזה המצב ואנחנו חיים קודם. לא עושים קולוניאליזם, לא תומכים בקולוניאליזם, ואם הבריטים והצרפתים לא חיים עם זה בסדר, זה בעיה שלהם. זה לא אומר כמובן שהייתה להם רתיעה מלבחוש בפוליטיקה מלוכלכת. כפי שהזכרת לעיל את הסיפור של מוסדק, אז האמריקאים בחשו גם כן קצת בהפלתו של נשיא, של המנהיג האיראני שמלאים את חברת הנפט האנגלו-איראנית, וכתוצאה מזה הופך למטרד די רציני. האמת שאם היו נותנים לו לנהל את המדיניות הכלכלית שלו, הוא גם היה מצליח להחריב את איראן מהר והופך למטרד עוד יותר רציני. בכל אופן, אז הוא מודח. לפני כמה שנים הנשיא אובמה ביקש על זה סליחה מהאיראנים, הם כמובן צפצפו עליו. בכל מקרה, וגם בדברים אחרים, הממשל של אייזנהאואר מוכן לבחוש בקערה, לתמוך במהפכנים, לערער אנשים, אבל לא לעשות את זה בגלוי, כי בגלוי זה קולוניאליזם. ואז הם מגיעים לעניין הזה, עכשיו איך מחזקים? זה שוב,
התפיסה היא צריך להפעיל לחץ, אתה צריך לפתור את הבעיה הישראלית, אז איך מפעילים לחץ? ככה כותב אייזנאור, אומר אייזנאור לכותב הנאומים שלו ב-56, כמה ימים לפני פרוץ מלחמת סיני, בלי שהוא יודע שאנחנו מתכננים מלחמת סיני, הוא חושב שיש הטעיה לכיוון ירדן, אומר לו, אני לא מבין את הישראלים, נראה כאילו הם חושבים שהם לא יכולים לשרוד בלי עוד אדמה. הם לא מבינים שלטווח הארוך הביטחון שלהם יושג על ידי הסכמי שלום, ולא על ידי כיבושים וכוח צבאי. אגב, קיסינג'ר ב-73 הצליח לגרום למדינת ישראל ללכת לכיוון הזה, שבו היא אמרה מהסתמכות על עצמה להסתמכות על הסכמים, במעלה באסטרטגיה רבתי שלה, שינוי די גדול, אבל חורג מעניינים. אז זה מגיע לידי כך שב-55 רוצים, הם מנסים כל מיני הסכמים כדי לפתור בעיות כאלה ואחרות, ב-55 מגיע השיא כשהם יוזמים את תוכנית אלפא. תוכנית אלפא בקווים כלליים, תוכנית בריטית ואמריקאית, שוב מבוססת על ההנחה, המטרד הגדול זה הסכסוך, לפתור אותו. ישראל יש לה יותר אינטרס, כי ישראל צריכה לשרוד פה, והיא בעמדת נחיתות, לכן ישראל צריכה לשלם במטבע קשה, המטבע הקשה הוא שטח. על איזה שטח מוותרים ב-55? בנגב. מה? בנגב. יפה. יש לנו מחלוקת כמה בדיוק, הבריטים נדיבים הרבה יותר על חשבוננו מהאמריקאים מסיבות פוליטיות. למור, האמריקאים בכל זאת שואלים את עצמם מה יצביעו האנשים היהודים ואחרים אם ילחץ יותר, אבל הרעיון הבסיסי, אם אנחנו לוקחים את הנגב, אז צריך לחבר קרקעית את מצרים ואת ירדן. אז עושים משולש שילך בערך ככה, ומשולש שילך בערך ככה ויפגשו באמצע, כביש למטה, שבצד הישראלי, גשר למעלה מהצד המצרי-ירדני, וככה יש קשר בין ירדן למצרים, על חשבון ישראל כמובן. התוכנית הזאת קורסת מסיבה עיקרית אחת, שתי סיבות, א', הישראלים לא מעוניינים וב', המצרים לא מעוניינים. איכשהו הנייטיבס מתעקשים לשבש את הדיפלומטיה האמריקאית והבריטית, וברוב חוצפתם מטרטרים הלוך ושוב את הדיפלומטים, מורחים אותם עד מרץ 56, בסוף לא יוצא מזה כלום. באחד ההסברים היותר ציוריים למה זה לא יעבוד, מצטט מוחמד חסמין הייקל, העיתונאי מאל הארם שהוא בעצם השופר של נאצר, את נאצר שאומר, תארו לעצמכם, יום אחד ייסע ערבי על הגשר ויצטרך לשירותים, ובעוד הוא עושה מה שהוא עושה, תעבור למטה מכונית ישראלית, תפרוץ על זה מלחמה. אז אני בטוח שהיה אפשר למצוא פתרונות, למשל להקים בית שירותי שדה שם, אבל המסר של נאצר הוא די ברור, אני לא מעוניין בעניין הזה. הוא גם אומר באיזשהו שלב למי שלוחץ עליו להגיע לפתרון, להסכם שלום עם ישראל, אתה רוצה שירצחו אותי? כנראה יש לו בעיות. אוקיי, זה ארצות הברית. עכשיו ארצות הברית, עכשיו הגיע הזמן אחרי שלקחנו אותם לדבר על האנשים שרבים פה על הקרקע. וזה אנחנו, מצרים, ופה ושם גם סוריה וירדן. אנחנו נמצאים פה, האינטרס שלנו זה להמשיך ולהיות פה, זה לא כל כך מובן מאליו, הוויכוח איך עושים את זה. יש ויכוח די גדול מתי בדיוק צה"ל אימץ לו תקפיסה התקפית. לאחרונה זאב אלרון טען, דעתי בצורה די משכנעת, שכבר ב-49 הראש הצה"לי היה ראש שאומר אנחנו צריכים לצאת להתקפה מקדימה ולא לחכות לבלימה, בניגוד לדעה מקובלת שחושבת שעד אמצע שנות ה-50 כמעט דגלנו בדפנסיבה ואז אופנסיבה, אלא מה, היה פער די רציני ביכולת שלנו בין מה שאנחנו רוצים לעשות למה שאנחנו יכולים לעשות. זה אגב, זה לא מנע מאיתנו לתכנן תוכניות באמת מוזרות. תחת יובל נאמן, מדור התכנון, הייתה לפחות תוכנית אחת שכללה את כיבוש דמשק וקהיר, שתיהם ביחד. עד היום אני לא יודע עם איזה צבא התכוונו לעשות את זה, כי הצבא שהיה לנו באותו זמן בוודאי לא היה מסוגל לעשות שום דבר מהדברים האלה. אז למה תכננו אותם? אני חושב שזה בגלל שיובל נאמן רצה לתרגל את החבר'ה שלו, בואו נחשוב מחוץ לקופסה, נחשוב ממש בגדול, מה הייתם עושים אם? אז זה לא אומר שהתוכנית מגירה הזאת הייתה איזושהי כוונה מעשית, כי לא הייתה לה וגם לא הייתה שום יכולת לעשות אותה, אפילו אם מישהו אצלנו היה רוצה לכבוש את קהיר ודמשק בבת אחת. אבל בכל אופן, הרעיון הבסיסי שלנו הופך להיות יחסית מהר רעיון התקפי, אפשר להתווכח על העניין, זה בתחום, ובסוף הוא נודע בציבור היום, לא לגמרי בצדק, בהתראה, הרתעה והכרעה. בצד העניין הזה, יש לנו איזשהו סכסוך קטן עם כל מיני מסתננים, ושחלקם מאורגנים בעיקר בשלב המאוחר, חלקם לא. בן גוריון מגדיר את זה כבעיית הביטחון היסודי
שזה בעצם איום מיידי, קיומי מיידי מול מדינות, הוא בכוונה לא משתמש במילים איום קיומי, כי גם את הביטחון השוטף הוא רואה בתור איום קיומי. השאלה כמה מהר זה קורה. זאת אומרת, זה נכון, מסתננים לא יביסו אותך במכה אחת, זה לא אומר שהם לא יכולים לאיים עליך. ושוב, בספטמבר 56, הוא מסביר שאויבינו רוצים להביס אותנו על ידי שלושה דברים. אחד, סיבוב שני, שניים, פגיעה כלכלית, שלוש, טרור. לא משתמש במילה טרור, אבל די דומה. אז הוא אומר שיש שני סוגים. הסוג האחד זה תפיסת הביטחון המקובלת, ששוב, על מתי, האם היא רלוונטית ולא, יש ויכוחים מפה ועד להודעה חדשה, אבל זה לא הנושא שלי. הדבר השני זה מה שאני קורא לו תפיסת דיין, זה לא באמת נכון, זה פשוט רק כדי לעשות סדר. גם דיין וגם בן גוריון מעורבים בזה, וזה דיין אומר אותה כבר ב-1950 בצורה ברורה. השיטה היחידה שהוכיחה עצמה כיעילה היא שיטת התגמול. הוא אומר, לא מוצדקת או מוסרית, אלא יעילה. אם אנחנו מציקים, יש מסתננים ואנחנו מציקים לכפר ממנו הם יצאו, על ידי כן מתעוררים, ואנחנו אומר מציקים לכפר אנשים ועטף, על ידי כן מתעוררים ההמונים ללחוץ על הממשלה של עבר הירדן או מצרים כדי להפסיק את ההסתננות. מה שדי מדהים בעניין הזה שהוא אומר את זה ב-1950, וכל זה הופך לדוגמה. זה הופך לדוגמה בלי שטרחנו לבדוק אם באמת זה נכון. ולפחות כלפי מצרים אפשר להטיל בזה ספקות גדולים. מדיניות התגמול, לפחות בהתחלה היא מתנהלת בצורה שלא כל כך טובה. ואני מנומס, אני חושב שיש פה אנשים שפחות מנומסים ממנו לגבי השאלה עד כמה היא התנהלה. בשנים הראשונות, לפי הנתונים של צה"ל בעצמו, כחצי מפעולות התגמול נכשלו או הצליחו בצורה חלקית, וכשאני אומר הצליחו בצורה חלקית, זה למשל שאם שלחו מישהו לפוצץ את הבית של מוסטפא סמואלי, אז הוא הלך ופוצץ בית אחר, אז זה הצליח בצורה חלקית. זה כי פוצץ בית, לא הבית הנכון, לא המטרה, לא עזר, אבל הצליח. אבל כמעט חצי נכשלו עד לפעולות הנורא מביכות. המקרים הנורא מביכים בדואמה ופלמה ב-53, שכולל מקרה אחד שבו פחות או יותר גדוד שלנו, בורח בפני 12 כפריים חמושים עם סארג'נט של הליגיון שמפקד. אז תוכניות זה דבר יפה, הכושר שיש לנו לא היה ברמה שמאפשרת לבצע איזושהי תוכנית. חלק מזה נובע מהעובדה שיש לנו אתגרים שאי אפשר להתווכח עליהם. החורף הקשה של 52, הקליטת העלייה כשהמעברות עוברות בעצם למשטר צבאי וצהל מפסיק להתאמן ומתחיל להתעסק בקליטת עלייה. יש סיבות. כשבן גוריון מקצץ את הצבא לרמה שידין מחליט של סיכון גדול מדי ומתפטר, אגב, יש צבאות שבהם גנרלים מתפטרים על ימין ועל שמאל אם הם לא מסכימים למדיניות הממשלה, אצלנו זה לא. נדירים המקרים, ולמעשה אני חושב שהיו יותר התפטרויות בעשור הראשון של המדינה מבכל העשורים אחר כך של אלופים וגנרלים. אבל בכל אופן, הקשיים שלנו, הקשיים שלנו הם כאלה שיש לנו צבא עם כשירות מאוד נמוכה, אמונה עזה שהערבים מתכננים בלגן מתישהו בעתיד, אבל גם אמונה שיש זמן לעניין. ב-53 בן גוריון מעריך שלא תהיה מלחמה עד 56, זה במסמך 18 הנקודות המפורסם שלו, שלימים נחשב להביא תפיסת הביטחון, אבל זה הרבה יותר מתפיסת ביטחון, זה מסמך אסטרטגי כולל. וכשאנחנו רואים איך הוא מתחיל להילחץ לקראת 56, תמיד צריך להסתכל על זה שהערכת המודיעין שהוא מתבסס עליה, שלום לביתר, הערכת המודיעין שהוא מתבסס עליה, בנויה על ההנחה שב-56 המצרים יכולים להיות מוכנים למלחמה, ויש לזה גם כן סימן מאוד חזק ב-55. תכף נגיע לזה, אבל מה חזרה לפעולות התגמול, מה שקורה עם פעולות התגמול זה שמבחינת המטרה שלנו, שהיא ללמד אנשים לקח, פעולת התגמול, בעצם כל המדיניות הישראלית הרבה בפעולות תגמול מבוססת על מה שבר לב ב-69 כינה אסקלציה לצורכי דה-אסקלציה. אגב, בצוק איתן, מפקד בכיר קרא לזה כיבוי באמצעות פיצוץ, שזה בעצם אותו דבר, אנחנו מוצאים המשכיות ברורה מאוד בתפיסה הישראלית. אנחנו מוצאים את הבן אדם עם הכתובת, זה שמציק להם, צריך למצוא מי הכתובת. לתת לאותה כתובת בראש עד שהיא מאס לה, ואז היא תפסיק את ההסתננויות והצורות. עד 53 אגב החלטנו שהכתובת היא הכפר,
ואז באה פעולת קיבי הידועה, ובעקבותיה, למעשה בעקבות הלחץ הבינלאומי העצום שחטפנו, כולל השגריר הבריטי שכותב שצריך להתייחס לישראלים כחולי נפש, כי עקב 2,000 שנה של רדיפות הם איבדו את היכולת להתנהג רציונלית, צריך הוא לא אומר לישראלים, ליהודים, בחור בשם ג'ון ניקולס, השם מובהק, אז בעקבות זה פתאום בבת אחת אנחנו מחליטים, מעכשיו לא תוקפים כפרים, תוקפים, מבני משטרה, תחנות, סמלי שלטון. אגב, כשאנחנו סוטים מזה, כשאתם מסתכלים על העצבים שבן גוריון קיבל על רבין ב-67, אחת הסיבות, הוא כותב את זה גם באומן שלו עוד קודם, על החריגה של רבין מהנורמה של איך עושים פעולת תגמול ופעולת סמואה, שבה מפוצצים בתים ומגרשים את האוכלוסייה משם, שבן גוריון כותב באומן שלו, הרי מאז קיבי אנחנו כבר לא פוגעים בציבילים. ציבילים היינו אזרחים. אז זה הרקת שוליים. אבל המדיניות הישראלית היא א' כזאת, וב' מדיניות של התעצמות, וכשאני אומר מדיניות של התעצמות, אני קצת מתכוון לסיפור על הגברת שמספרת שיש לה ויכוח קטן עם בעלה לעתיד. היא רוצה שהמפיות יהיו בצבע בש בחתונה, והוא לא רוצה להתחתן. אז קצת זה ככה. זאת אומרת, אנחנו, יש לנו תוכנית התעצמות, יש רק בעיה אחת, כדי שאנחנו נקנה נשק מישהו צריך למכור לנו. ופה מה לעשות, החתן לא רוצה להתחתן. החתן להלן, הזכרתי את ההסכם הבריטי-צרפתי-אמריקאי להגבלת החימוש במזרח התיכון, יש להם גם הערכה של, שאומרת, הישראלים הם כבר הכוח הכי חזק במזרח התיכון. הם מאומנים והם יכולים להביס כל צבא בודד. אומרים הישראלים, אבל מה קורה אם אנחנו, יש לנו מה שנקרא מקרה הכל, להלן חוטפים מצרים, מהתקפה ממצרים וירדן וסוריה, ובאים החבר'ה מעיראק שיש להם את ההובי הבלתי מוסבר לשלוח כוחות ולהפריע לנו למרות שאין גבול, ובאים כל מיני כוחות משלוח ממקומות אחרים, מה נעשה אז? אומרים להם הבריטים, נו באמת, תהיו רציניים. אז יש לנו הגבלות קשות. כל אחד מנסה למכור משהו, כי בכל זאת כסף לעניין, אבל עם הגבלות. ארצות הברית מנסה לתת לאחרים למכור לנו מטוסים, אבל רצוי שלא נעשה שום דבר שמפריע, כי אם נעשה שום דבר שמפריע, אז אפשר לעצור את זה כדי להגביל. בריטניה, אם היא מוכרת לנו נשק, היא צריכה למכור גם לאחרים, ואז בסופו של דבר יוצא המצב שנאצר ב-56 מתלונן לו בנאום הלעמת התעלה שלו על זה שהצרפתים והבריטים מוכרים לישראלים הרבה יותר נשק ממה שהם מוכרים לנו, ומצטט עיתון צרפתי, באמת העיתון הצרפתי כתב את הנתונים האלה והם לא נכונים. מכרו הרבה יותר נשק למצרים מאשר לישראלים, והישראלים מצליחים להשיג פה ושם. אנחנו משיגים מטוסי סילון מיושנים, המטאורים שהם בני 10 שנים, בגלל שדור הסילון באותו זמן מתקדם בקפיצות גדולות. היום אנחנו, מטוסי הקרב העיקריים של חיל האוויר, הם יצורים שהשלדה, הפריים שלהם, המריא לראשונה בשנות ה-70. ואנחנו מחכים שיגיע F-35 החדש, אבל פעם אם לא היית מחליף את המטוסים כל 5-10 שנים, אז הקפיצות היו הרבה יותר גדולות. אנחנו קונים כמה מיושנים, מקבלים פה ושם כמה טנקים, עדיין נמצאים בנחיתות, ויש את הבעיה שלא לא הרבה אנשים רוצים למכור. ואז מגיעה עסקת הנשק הצ'כית. אם תשאלו את נאצר וחצי מההיסטוריונים במדינת ישראל, הם יסבירו שאנחנו בכלל אחראים לעסקת הנשק הצ'כית. למה? מה קרה? למה? בפברואר 1955 אנחנו יוצאים לפעולת תגמול בעזה, מבצע חץ שחור, בעקבות רצח כרגיל שמבצעים מסתננים, וראש הממשלה דאז, משה שרת, שואל את הצבא כמה הרוגים יהיו לאויב בפעולה. אז הוא אומר לו, 8, 10. ושרת בולע את זה, מה שמלמד לפחות דבר אחד, שהוא לא הבין שום דבר בעסקי צבא. כי אנחנו יכולים להבטיח כמה אנחנו ננסה להרוג, אבל קשה מאוד להבטיח שמשהו לא יסלים. ובאמת, ביעד המרכזי של הפעולה, ששרת כותב בכמה ימים לפני, שהוא רק חושש מזה שבן גוריון יקבל את הקרדיט עליה, בגלל שבן גוריון בילה לו כמה זמן בשדה בוקר, ועכשיו חוזר לתפקיד שר הביטחון, אז יוצאים לפעולה, ובאמת כשתוקפים את המחנות שם, אז הורגים באמת 8-10, ואז באה מסעית מצרית ועולה על החסימה של הצנחנים, והצנחנים עושים מה שחסימה עושה כשמישהו מתקיף אותה, והם מחסלים את המסעית הזאת, והופ, הפעולה נגמרת עם 38 הרוגים מצרים, מהם שני אזרחים, הלם גדול במצרים, הפגנות סוערות
כולל זריקת אבנים על המושל ברצועת עזה, והלם מוחלט של שרת שלא מבין מה קורה פה, וכמובן הודעה של האמריקאים שמה אתם חושבים לעצמכם עם העניין הזה, אם חשבתם לקבל נשק לא תקבלו, זה יקרה שוב במבצע כנרת של 55. זה, כל זה טוב ויפה, ואז הוא מצא לעצמו סיבה, ומאז מסבירים המצרים שלפני זה הם השקיעו את עיקר הנשק, הכסף שלהם ברפואה, בחקלאות, באמת, אני מצטט, כל ההסבר הזה הוא אומרים אותו פרש. אנחנו הפנינו את הכסף לצורכי פנים, אבל הבנו שמה זה עוזר להשקיע בבתי חולים, אם הישראלים יכולים לבוא ולרצוח ולפוצץ דברים, אז היה חייבים לקנות נשק. ולכן הלכנו לסובייטים. יופי של סיפור, טיפה, טיפה, טיפה לא מדויק. תור התחלה, כאמור, מ-1951, עוד מימי המלך פרוק ירומודו, הרשימת רכש המצרית היא ענקית. ההבדל הוא שפשוט הסובייטים פתאום מתחילים משיקוליהם לחשוב שכדאי להם לקנות אותם. וכן, הוא כנראה מעלה קצת את הרצינות אחרי פעולת עזה, אבל עוד קודם הוא כבר חתם איתם על עסקת נשק קטנה, וכנראה התכוון למשהו גדול יותר. והחשוב מזה, כשהוא נפגש עם השגריר, השליח האמריקאי שבוע אחרי פעולת עזה, הוא לא אומר לו כמעט מילה על הפעולה. כל מה שמעצבן אותו זה ברית בגדד. שוב, אמרנו שכל העסק צבוע בצבעים של המלחמה הקרה, אז זה זה. כי אנחנו פה בעצם כלי במשחק. ברית בגדד, ברית הגנה נגד הסובייטים, אמורה להקיף את כל המזרח התיכון, לפי הבריטים, הבריטים בעיקר, ופקיסטן דרך אגב, איך פקיסטן נכנסה למזרח התיכון לא יודע, אבל בסדר, אמורה להגן בפני הסובייטים. נאצר בעצמו חושב שזה נורא לא הגיוני, כי הוא אומר, למה אני צריך לדאוג מבן אדם עם רובה במרחק 1,000 קילומטר, כשיש לי בן אדם עם סכין במרחק 60, ומתכוון אליהם. יותר מזה, נאצר באותו זמן, ב-55, כבר רוצה להיות מנהיג העולם הערבי. הבן אדם כותב עוד קודם את הספר הפילוסופיה של המהפכה, אז אני לא יודע אם הוא כתב אותו בעצמו, או שהיה לו איזשהו כותב צללים, אבל אני כן יודע שזה לא תמיד משנה מי כותב, משנה מי חותם. באותה מידה, האם מישהו יכול להבטיח לי שאת מזרח תיכון חדש שמעון פרס כתב יותר מאריה נאור שהשותף לכתיבה או להפך? לא יודע. האם מישהו יודע כמה אחוזים מהמאמר של שרת המשפטים והשילוח היא כתבה בעצמה? לא יודע, זה גם לא משנה. משנה שבא מנהיג, מציג פילוסופיה ואומר, לזה אני מחויב. והמנהיג הזה אומר, אנחנו, יש את העולם הערבי, יש לנו את ההיסטוריה שלנו, אנחנו מדוכאים תחת המעצמות הקולוניאליסטיות, אנחנו צריכים לאחד את העולם הערבי, אנחנו צריכים שנהיה כולנו מאוחדים כדי שלא יוכתיבו לנו את התנאים, שאנחנו נכתיב את התנאים לשלוט בגורלנו. זה מכאן נולדה אידיאולוגיית הפן ערביות, הוא מקבל לזה גם תמיכה חזקה מאוד בוועידת בנדונג, ששם קם העולם השלישי ב-55, שם הוא זוכה לכבוד מלכים ובבת אחת קופץ למדרגת מדינה עולמית. בכל מקרה, אז נאצר, כל מה שמעצבן אותו זה ברית בגדד, כי ברית בגדד, היריבים העיקריים שלו זה ההשמים עליהם השלום, ב-58 מורידים לכולם את הראש מילולית, וההשמים, יש להם את השאיפה להנהיג את העולם הערבי, הם מקורבים לבריטניה, גם ההשמים של ירדן וגם ההשמים של עיראק, והם חושבים שנאצר הוא איזשהו נובני קטן וקרטני, בן של פקיד דואר שמנסה לתפוס קצת יותר ממה שיש לו בשטח. אז מבחינתו, כשהוא שבוע אחרי פעולת עזה שאמורה לגרום לו הלם כזה, כל מה שהוא מדבר עליו זה ברית בגדד וכמה היא מופנית נגדו. אז הוא בעצם מנסה להשיג את המעמד שליטה באמצעות כוח. והכוח הזה אומר לקנות המון נשק מהברית המועצות, עד כדי כך הרבה נשק שהמודיעין שלנו העריך שהוא מתכוון להביא חלק מזה לסוריה, כי מה הוא יעשה עם כל הכמות של נשק שהוא קונה. בבת אחת הוא מכפיל את הצבא שלו, משיג מאות טנקים ומטוסים מתקדמים, חלקם הרבה יותר מתקדמים ממה שיש לנו. ואגב, המודיעין צדק, חלק מהכלים האלה באמת יותר מאוחר, אז מצרים תרמה לסוריה. אז ב-55 פתאום יש פה עסקת נשק צ'כית ענקית. למה צ'כית? כאמור, כדי לא להעליף את האמריקאים, כי מגיע כשהאמריקאים מגלים את זה, אז שגריר של ה-CIA, בחור בשם קרמיט רוזוולט, איש רב פעלים שבוחש בקדירה הרבה מאוד שנים, מגיע לדבר עם נאצר ומשכנע אותו לומר שזה מצ'כיה כדי לא לסגור את הקשרים למערב. זה אומר שעדיין הוא עושה את הצעד הכי גדול למחויבות לגוש הסובייטי, ועדיין המערב שבוי בתפיסה של בואו
לרכוש את נאצר בחזרה. וכמובן שהישראלים בעצמם, אז הם הולכים להיות פה בצרות, כי כמו שאומר אחד מתתי שר החוץ הבריטי, בחור בשם אבנין שוקברו, לא אוהד ישראל גדול במיוחד, הוא אומר, יכול להיות, הוא אומר, כותב מכתב אחרי עסקת הנשק הזאת, יש לנו שתי אופציות, או שניפטר מנאצר, או שנצטרך לזרוק את ישראל. אתם יכולים לנחש לבד איזה אופציה הוא העליף יותר. בכל מקרה, וכשנאצר מקבל את זה, אנחנו כבר גם כן במסלול התנגשות. כשהם עלו לשלטון, אנחנו היינו מרוצים לגמרי. מצאנו אנשים שנפגשו איתו בקיס פלוג'ה, כולל אחד ירוחם כהן, שמספר על השיחות שהיו לנאצר איתו, על איך ההתעניינות של נאצר במאבק שלנו נגד הבריטים, בחקלאות, והוא חושב, הוא רומז באותות ובמופתים, שנאצר בעצם קיבל רעיונות מאיתנו, על איך מנהלים מדינה ואיך מעיפים פולשים זרים. באותה שנה, דוח סודי של משרד החוץ שלנו מסביר שנאצר, שמצרים היא כבר לא מדינת אויב. אנחנו לא צריכים להתייחס אליה. יש פוליטיקה, יש לחצים, בסדר, אבל זה לא כבר מדינת אויב. אלא מה? כמו שאמרנו, נאצר יש לו א' את השאיפות להגמוניה בעולם הערבי, ואנחנו תקועים באמצע השאיפות האלה. הדבר הנוסף, והוא אידיאליסט במובן מסוים, ואופורטוניסט במובן אחר. הוא לא מישהו מושחת נוסח פרוק. הוא רוצה להגיע לעמדה, כי הוא חושב שהאידאל זה מצרים, שמובילה את העולם הערבי, ובמקרה לגמרי הוא מנהיג את מצרים, אבל מצד שני הוא מוכן לעשות בכל שימור, כל אמצעי שיקדם אותו. אישית הוא כנראה לא היה אנטישמי. לא ידוע לי, על עיסוק שלו בעניין או על הדברים שמבטאים אמונה שלו לפני בכל מיני קונספירציות אנטישמיות. אבל אחרי שהוא עולה לשלטון, אם צריך להשתמש באנטי ישראליות, הוא ישתמש בה. ובלי שום היסוסים, עם דמגוגיה והרבה דברים אחרים. נוסף על כך, קוראים שני דברים מצידי. דבר אחד, איך שהוא תופס את פעולות התגמול זה לא איך שאנחנו. אנחנו מאמינים שפעולות התגמול נועדו לומר למצרים להפסיק כבר את העניין הזה של המסתננים. הוא אומר, אנחנו עושים את המאמצים, אין לנו מספיק שליטה, פעולות התגמול נועדו לפגוע בנו סתם, להוריד לנו את הפרסטיג'ה, לפגוע, להוריד את מעמדה של מצרים, שיראו איך אנחנו חדלי אישים מול הישראלים. זה כמובן מתגבר אחרי שאנחנו טרחנו ופתאום הפכנו את פעולות התגמול לכלי קצת יותר יעיל, החל ב-53. אצל חוסיין אגב זה עבד אחרת לגמרי, כי חוסיין גם הבין שהמטרה שלנו זה המסתננים ולא המשטר שלו, וגם פחד מאיתנו, בגלל שהוא תמיד פחד שמה שאנחנו הולכים לעשות ביהודה ושומרון יכול לגלוש לו די מהר לכיוון הכללי של אמן, ושהוא הולך לאבד הרבה שטח. המצרים לא הבינו מה אנחנו רוצים לעשות ולא פחדו מאיתנו, כי עם כל הכבוד לעזה וסביבותיה, מה אכפת להם בקהיר מה שקורה בעזה. אז יש הסלמה, וכמובן זה לא עוזר שגם אנחנו תורמים פה ושם את חלקנו, כמו בפרשת עסק הביש, שבה רשת הריגול השלומיאלית ביותר בתולדות ישראל, אני חושב, אם יש ממישהו תחרות לעניין הזה, הוא מוזמן לספר לי, מנסה לעשות פיגועים נגד מטרות מערביות, כדי לגרום למדינות המערב לחשוב שאי אפשר להגיע, שמצרים לא יכולה לשמור על הסדר, לא יכולה לשמור על הסדר במצרים לאורך התעלה, לכן אסור לבריטניה לסגת מהתעלה. אז ההיגיון העקיף הזה לא מצליח כל כך הרבה, בין השאר עקב קשיים קטנים כמו פצצה שמתלקחת במכנסיים של אחד מהחבר'ה כשהוא מנסה לשים אותה באיזה קולנוע, או קושי זניח אפילו יותר, כגון שאחד הגורמים הבכירים הוא סוחט כפול מצרי, מה שכמובן קצת דופק את היעילות של זה עושה דבר. אני לא זוכר את זה, לא? אבי אלה. כן, אבי אלה, זהו. אז מה? אדם השלישי. ואז כמובן שנאצר כשלעצמו לא מקבל מזה יותר מדי רושם טוב עלינו, הוא משוכנע, מנסים להסביר לו שזה כנראה לא היה בידיעת ראש הממשלה, אלא יוזמה של רשת של המודיעין הצבאי, והוא כמובן לא מאמין לזה, ובצדק, למה זה נשמע נימוק טיפשי נורא. גם אני לא הייתי מאמין לזה, זה במקרה כנראה נכון, אבל זה העובדה שזה נכון לא אומרת שזה נשמע הגיוני, והעובדה שזה נשמע טיפשי, אם מישהו גם מספר לנו, המודיעין עושה משהו, אני לא ידעתי על זה, זה תירוץ עלוב. במקרה שזה המציאות זה לא משנה, זה עדיין תירוץ עלוב. והוא בהחלט משוכנע שאנחנו חותרים תחת מעמדו, ואנחנו גם כן מתרכזים עליו בכל מיני דברים, כגון העובדה שהוא תולה לנו חלק מרשת הריגול, אחרי שאנחנו הבנו במגעים סודיים שהוא לא יעשה את זה. אגב, למה הבנו? כי רצינו להבין. הוא לא הבטיח את זה בשום נקודה, ואני חושב שעקב העובדה שהוא היה עסוק
בתליית לא מעט מהאחים המוסלמים באותו זמן, הסיכוי שהוא ירחם על מרגלים ישראלים יותר ועל אחים מוסלמים היה די קטן. יעקב נמרודי בספר שלו אגב טוען שחלק ניכר מהבלגן שלו עם האחים המוסלמים זה בכלל עבודה שלנו. שאנחנו לקחנו סוכן מצרי ועבדנו עליו וככה יצרנו כביכול קשרים עם האחים המוסלמים וחוללנו שם בהומה רצינית. אני כמובן, זה מה שנמרודי טוען ואנשים אחרים טוענים שימין, לי אין יכולת להעריך את זה כי כל הדברים שקשורים לאמן בתקופה הזאת מסווגים ומן הסתם יפתחו אותם ב-2300. בכל מקרה, אז אנחנו מגיעים ל-55 במגמת הסלמה מול המצרים. המצרים קונים כמות עצומה במיוחד של נשק. המצרים רוצים מקום גדול בחזית הערבית, ובשלב הזה מתחיל כבר נאצר לעלות על העצבים של כולם. יש לי עוד כמה זמן? רבע שעה בערך, נכון? 25 דקות. בסדר. מתחיל נאצר לעלות על העצבים של כולם. כי שוב, הוא תופס יותר מדי מקום, הוא לא מתכופף בפני המעצמות. אחד מהמקרים היותר נחמדים שם היה כשהוא קיבל, קרמיט רוזוולט שהזכרתי, סוכן ה-CIA, דאג לו גם כחלק מיצירת הקשרים והרצון הטוב לסרטים מתורגמים עם דיבוב, עם כתוביות בערבית, ופעם אחת הוא הביא לו גם כדי להביא, הביא לו מעטפה עם מזוודה, עם 3 מיליון דולר שהוא יכול להשתמש בה כשעצמו. נאצר לקח יפה את המזוודה, אמר תודה, וציווה דחוף על אנשיו שילכו ויכינו פרויקט בינוי חסר תועלת שיעלה 3 מיליון דולר בדיוק. אמרו ועשו והקימו מגדל שיש, שלפי האגדה יש ויכוח בין שתי גרסאות, אבל הכינוי שלו בפי המצרים לפי אחת הגרסאות הוא בדיחה גסה מאוד על חשבון רוזוולט. בכל מקרה, זה המסר שלו של אני לא בכיס שלכם. ואז הוא מקבל כסף ממצרים, הוא מקבל את עסקת הנשק הסובייטית ומרגיז נורא את מרגיז נורא נורא את כולם. הוא מורח אותם בלך ושוב על ההסכם שרוצים להסכם שביתת נשק, מצב של שלום עם ירדן ועם ישראל ולא יקבלו את מה שהוא עושה. הוא עושה קולות שלא מוצאים חן ביניהם, הוא נהיה יותר מדי חבר של ברית המועצות, עד כאן. ואז מחליטה ברית המועצות, ארצות הברית ביחד עם בריטניה, על מהלך שאומר, אנחנו נכניס אותו לתלם עד שהוא יחזור. מה נעשה? סכר אסואן. מה זה סכר אסואן? מצרים באופן כללי חיה ומתה על הנילוס. אם יש בצורת והנילוס יורד, אנשים מתחילים לרעוב. אם הנילוס עולה, יופי של שדות. אפשר עד היום, גם עם כל הטכנולוגיה, אז הרוב פרוסים להם במצרים סביב הנילוס, והשאר זה נדלן שאף אחד לא משתמש בו. אז לנאצר יש רעיון גדול להקים סכר ענק בנוביה, והסכר הזה יאגור כמות, יבטיח מפלס קבוע על כל, יבטיח מפלס קבוע על כל, בכל ימות השנה, ויבטיח חשמל, יבטיח מים לחקלאות, יבטיח שאף אחד לא ימות מרעב ומצמא, וזה אגב זה כנראה עבד מצוין בשנות ה-70 וה-80, ולפיכך מצוין. זה הפרויקט הכי גדול, במיוחד שהם עולים לשלטון, הם עכשיו הם דוגלים בתכנון מרכזי, בתיעוש, בחקלאות. כשתסתכלו על נאצר צריך לזכור שבזה הוא הצליח. ההישגים החינוכיים, זאת אומרת רמת ההשכלה במצרים עלתה פלאות בתקופת נאצר. הם לא הגיעו לרמה ישראלית, אבל כשאתם משווים מה היה להם כשהוא עלה לשלטון ומה היה להם כשהוא מת, עולם אחר לגמרי. ומה שכן היה להם גם זה ביורוקרטיה מושחתת כמו כל ביורוקרטיה סוציאליסטית, אבל זה העתיד. בכל אופן, אז מישהו צריך לממן את העניין, כי המשאב העיקרי של מצרים באותו זמן זה כותנה. הנפט באבו רודס, הוא לוקח לו זמן עד שמפתחים אותו, והוא לא חשוב, אני בכלל לא בטוח שהוא התגלה באותו זמן, לא זוכר כרגע, יש לי בלאקאוט, אבל הוא בטח לא היה משמעותי. והכותנה זה מאוד תלוי, מה גם שיש פה פקטור לאמריקאים של הלובי של מגדלי הכותנה בארצות הברית קצת פוחד מיותר מדי חברות עם המצרים. כל מיני דברים, איך העולם מושפע מהעובדה שחבורה של תעשיינים צריכה לדאוג לקצת פרוטקשן מקומי, קורה בהרבה מקום. בכל מקרה, אז חוסמים לו ומחליטים שכיוון שהוא מתנהג ככה ואיש שורר יותר מדי ומנסה להשיג עמדות השפעה והכל ולא לא מוכן להיכנס לתפקיד של מרכז מערכת ההגנה בפני הסובייטים, אז אין מה לעשות, צריך לעשות קצת סנקציות. אז חוסמים לו את סכר אסואן.
אומר, במקרה רגע, רואי, אז קורה חוק התוצאות הלא מתוכננות. חושב נאצר לעצמו, טוב, מה אני הולך לעשות על העניין הזה? לפי מיטב הבנתי, הוא חשב כבר הרבה קודם על העניין הזה, כי לוקח זמן לתכנן את מה שהוא עשה. אומר, בוא, טוב, יש את תעלת סואץ. מי מקבל את הכסף על תעלת סואץ? החברה האנגלו-צרפתית. מי יכול לקבל את הכסף הזה? אנחנו. יופי, נלאים את התעלה. וככה הוא נותן ביולי 1956, חודש אחרי שהבריטים הולכים להם לדרכם, נותן נאום, וכשאני אומר נאצר נתן נאום, ברוך השם זה נאום. אצלנו כשנתניהו דיבר 38 דקות במליאת האום, אמרו נאום ארוך. איזה ארוך? נאצר רק מתחיל להתחמם אחרי 38 דקות. כשהוא מדבר זה 3-4 שעות ספיץ' נלהב. והבן אדם באמת נואם דגול, יש קטע מתועד, מי שיוצא יכול לחפש אותו, שמנסים להתנקש בחייו. וב-53, מה שהוביל לבלגן הזה של האחים המוסלמים, 7 יריות יורים עליו, מחטיאים, לוקח, בדקתי, 5 שניות, עד שהבן אדם ממשיך לתת את הספיד שלו כמתוכנן, בלי הפרעה. זאת אומרת, מסביבו בלגן, כל המאבטחים קופצים, זה והוא, נותן את הספיד כאילו לא קרה כלום, מדהים. זאת אומרת, הרבה דברים אפשר לומר עליו, אבל היה לו אומץ. בכל מקרה, אז הוא מלאים את התעלה, וברגע שהוא מלאים את התעלה, פתאום כל הדברים נופלים למקום ביחד. הבריטים והצרפתים רוצים לכבוש את התעלה מחדש. ולהיפטר מנאצר כי הוא נודניק באין סופי. אנחנו כשלעצמנו, מה אנחנו רוצים? אנחנו מודאגים מהסיפור הזה, אנחנו מתעצמים. שר הביטחון, להלן בן גוריון, ושנהיה ראש הממשלה גם כן, והרמטכ"ל דיין, חושבים על מבצעי מנע, כי הדבר העיקרי שמציק לנו בסופו של דבר זה לא סיני, זה מיצרי טיראן, זה חופש השייט. בן גוריון אומר את זה עוד לפני המבצע, הוא אומר, לפני קדש, הוא אומר, ארצות הברית תוכל להוציא אותנו מכל מה שנשיג, בלי להפעיל צבא. הוא צודק לחלוטין, זה גם מה שהם עושים. הוא אומר, לא מעניין אותי אם יהיה מצב של שלום או שלום, העיקר שיהיה חופש השייט. זאת אומרת, חופש השייט זה הדבר הכי חשוב, בגלל הפוטנציאל שלו. באותו זמן תעלת סואץ, בניגוד לחוק הבינלאומי שאומר שכל ספינה שהיא לא ספינת מלחמה יכולה לעבור בה, חסומה בידי הברית המצרים לספינות ישראליות או שעוברות לישראל. נמל אילת בתהליכי בנייה, ואם חוסמים אותו, אז אנחנו מנותקים מכל אפריקה ודרום מזרח אסיה, ולכן יש לנו אינטרס גדול, זה עילה למלחמה כשמיצרי טיראן סגורים. זה למעשה עד היום עילה למלחמה, הדבר היחיד שיכול להקביל לזה זה סגירת מיצרי גיברלטר, אבל זה אני לא רואה את זה קורה אי פעם בעתיד, אבל אני נביא נורא גרוע, אז אל תשמחו עליי. בכל מקרה, אז אנחנו חוששים מנאצר שסוגרת מיצרי טיראן ב-55, רק אין לנו מה לעשות, ועכשיו פתאום קורים כמה דברים נחמדים. פתאום, כיוון שהצרפתים ממש שונאים את נאצר, בגלל אלג'יר, והבריטים ממש ממש שונאים אותו, בגלל העניין שלו עם התעלה, אז פתאום יש לנו פוטנציאל לעשות פה משהו. האמריקאים מנסים לנהל את העניין בלי שיהיה מלחמה גלויה, הברית המועצות מנסה לשים טריזים בגלגלים, כל אחד מהשיקולים שהדגשנו, והצרפתים מתחילים לעבוד איתנו. כבר קודם אנחנו מתחילים לעבוד עם הצרפתים, יש לנו שני פקטורים שמשפיעים. אחד, הצרפתים צריכים, ממש צריכים כסף, לכן הם מוכרים לנו במחירים מופקעים הרבה יותר בנכונות ממה שאחרים עושים. והדבר נוסף, באים כל מיני זקני צרפת החופשית שמאוד אוהבים אותנו, לא סתם. אתם תגיעו למעגל העצים שניטה בשנות ה-60 בהר הרצל אחרי המנורה. יש שם כמעט, אתם רואים, אז היה בידוד מדיני. אין שם אף דיפלומט חשוב מבריטניה או ארצות הברית או משהו מהסגנון הזה. יש נניח שר החוץ של ליבריה זכה שניטה עץ לכבודו שם, כי פשוט אף שר החוץ חוץ אחר או מאירופה לא היה תורח לבוא לשם, אבל מה שכן יש זה אנשי צרפת החופשית שנוטעים שם עצים. ויש את רחוב פייר קניג בירושלים, ובצלג גמור על שם שר ההגנה דאז בחלק מהמקרה. אז החבר'ה האלה של צרפת החופשית מסתכלים ואומרים, ישראל היא לטובתנו. הערבים, מה כבר עזרו לנו אלה בחיים? זה ציטוט מאחד מהם. והם אומרים, ישראל א', הם נלחמו בצד שלנו, מלחמת העולם השנייה. יש לנו סימפתיה למדינה הקטנה והאמיצה. ב-55 מבקר פייר קניג במדינת ישראל חוזר ושואלים אותו איך הישראלים, אומר, הם חיילים טובים כמו הניו זילנד. וכשפייר קניג, שהוא בוגר המדבר המערבי ועשה לרומל חיים קשים בביר חקים ב-42 נדמה לי, אז הוא אומר, אלה כמו הניו זילנדים, זה מחמאה שאין כמוה.
אז הם מנסים, מוכנים למכור לנו נשק. מי זה מוכנים? משרד ההגנה. כי משרד החוץ עדיין בגישה הפרו-ערבית הרגילה של משרד החוץ של צרפת. זה מגיע עד למצב האבסורדי שבאיזשהו שלב משרד ההגנה חוטף שיירת נשק שנועדה להגיע למצרים, בדרך לנמל מרסיי, ומודיע שהוא מחביא אותה עד שמשרד החוץ יסכים למחירה מקבילה של נשק לישראל. זאת אומרת, אומר כמה דברים על צורת השלטון בצרפת באותו זמן, אבל זה גם אומר כמה דברים על אנשים שמוכנים למכור לנו. הם מוכנים למכור יותר נשק, ויתרה מזאת, וזה רק מתחזק ברגע ש... ברגע שנאצר מלאים את התעלה, אז פתאום מוכנים למכור לנו הרבה יותר נשק, וגם לתרום, וגם להשאיר לנו נשק שהם לא יכולים לתת לנו, כי הוא נשק ששייך לנאטו בעצם, וצריך אישור אמריקאי, אז הם משאילים, בגלל שהם רוצים שאנחנו נעזור להם נגד מצרים. אנחנו מוכנים לעזור להם נגד מצרים, לא בגלל שאנחנו ספציפית צריכים את העיתוי של 29 באוקטובר 56 כדי לצאת למלחמה, אלא במידה רבה, בגלל שאנחנו מסתכלים על הבעיה המרכזית של סיבוב שני, שבן גוריון חוזר לזה כל הזמן, שהם לא הצליחו ב-48 בסיבוב השני, הם יתקנו את זה בסיבוב השלישי, הם לא הצליחו ב-48, הם רוצים לתקן את זה בסיבוב השני, אז אם סוף סוף אנחנו יכולים לצאת למלחמה ביחד עם העצמה, אנחנו נעשה את זה. ב-23 בספטמבר הוא אומר בישיבה של מפאי שבפעם הראשונה מאז קום המדינה אנחנו לא לבד בעולם. זה המילים שלו. אז אפשר לומר שהוא הגזים לפה ולשם, אבל זה התפיסה, שסוף סוף יש לנו בעל ברית. אז בעצם אנחנו מגיעים למלחמת סיני עם איום קבוע שהוא מצרים, אבל העילה המיידית זה לא בהכרח לנטרל את האיום הקבוע ברגע זה ממש. צריך לעשות את זה לפי הערכת דיין לפני 57, לפני שהם ילמדו להפעיל את הנשק, כי כמו שאומר דיין בתפיסה שלו, יש בעיה ויש יתרון במצב הזה. ואני מצטט. הבעיה היא שלערבים יש סטלינים ומיגים, סטלין זה טנק כבד, סטלין 3, ומיג 15 זה גם מפציצי אינושין, ואני חוזר לציטוט, היתרון הוא שלמיגים ולסטלינים יש ערבים. זאת אומרת, הם לא כל כך טובים בהפעלת כל הדברים האלה, יש לנו יתרון, אפשר לפני שהם יפעילו לתקוף אותם. אז השיקולים של מדינת ישראל בסופו של דבר הם קשורים מעט מאוד לפעולות התגמול, שבשלב זה אולי היו מאיץ לתהליך, אבל מאבדות את הפעולה שלו, מאבדות את החשיבות שלהם, הרבה יותר קשור למה צריכים הצרפתים. מה שכן פעולות התגמול כנראה משפיעות זה על הבריטים. הבריטים בעצמם, יש להם איזה יחס דו פרצופי אלינו, או בוא נאמר שנוי במחלוקת, לא נחלק להמציא, שנוי במחלוקת. למשל, ב-1955, הם מכינים תוכנית מגירה בשם קורדאג' שהמטרה של התוכנית הזאת זה להשמיד את כל חיל האוויר הישראלי בשלושה ימים ולפלוש אלינו אם צריך. במקרה שאנחנו מאיימים על בעלי בריתם בירדן. זה מגיע עד כדי כך שמרוב סודיות, כשהם יוצאים לקרב במלחמת סיני, אז יש כמה קצינים בכירים שצריכים הבהרה, הם שואלים את מי אנחנו הולכים לתקוף, את מצרים או את ישראל? כי הם לא לגמרי בטוחים, כשהם יוצאים להם לשוק ממלטה או מקרטים או מקפריסין או מכל מקום אחר שהם פיזרו שם את הספינות שלהם. אז הבריטים בעצמם, יש להם הם לא רוצים להיות מחוברים אלינו, כי הם משוכנעים שחיבור אלינו פוגע בהם בכל העולם הערבי, הם גם צודקים. אבל מצד שני, הם חוששים נורא ממה שיקרה אם אנחנו נשארים בחוץ. אז בהתחלה הם דוחים את ההצעות של הצרפתים, אבל באוקטובר יש את פעולת קלקיליה. ועד היום תשאלו לא מעט בריטים, והם יספרו לכם שפעולת קלקיליה נועדה כדי להפחיד את הבריטים להיכנס איתנו לברית. זה סיפור יפה, לא מצאתי לו שום ראייה, לא מצאתי ישראלי אחד מהמעורבים בעניין שאשכרה העלה בדעתו את הקונספציה הזאת, אבל הבריטים שוכנעים. למה? כי אנחנו בפעולת קלקיליה עושים בלגן שהם לא ראו סדר גודל כזה. עם ארטילריה, טוב, אנחנו יורים אותה אש לחילוץ, אבל הם לא מבינים בעצם את המצב שיש לנו פה יוזמות ומזל, עם שריון, עם הרבה יותר סדר גודל, והמלך חוסיין נכנס ללחץ, כי אנחנו עלולים להמשיך ולרדת לכיוון, והבריטים מאיימים עלינו שאם אנחנו לא נסוגים מקלקיליה, הם מפעילים מולנו את חיל האוויר, והיינו אומה נוראית בכל האזור, ויומיים אחרי זה מגיעים הרמטכ"ל הצרפתי, כמדומני, ועוד אחד מאנשיו, למעון הקיץ של ראש הממשלה הבריטי עדן, באידן. בצ'קרס, והם מציעים לו, בוא נשלב את הישראלים. אז אפשר להבין למה הבריטים חושבים שעשינו פה תוכנית גדולה, מה לעשות? כנראה שלא עשינו. מה? מורישל. כן, מורישל. אכן כן.
אז בדיוק של, אז של מגיע ועוד עם בחור צ'יק אחר, ושניהם, ואז הם מציעים, ועדן אומר, וואו, זה נדר, אם נצא כולנו למלחמה מול מצרים, אז הם לא יוצאים למלחמה מול ירדן, והוא אומר, מעולה, בוא נשלב אותו. ומכאן נולד את התוכנית המעוללת שבסופו של דבר יוצאים איתה, שהיא מתגבשת אחרי, אחרי שתי ועידות, המפורסמת בהן ברוב הסבר בפרברי פריז, הפחות מפורסמת מהן כמעט איבדנו בהן קצת קודם, ועידת סן ז'רמן, כמעט איבדנו באחד מהשרים שלנו שכמעט נפל דרך נטות הפצצות של מסטיץ הטורפדו שהטיס אותו לפריז, היו עוד צריכים אחרי זה להסתיר אותו חודש כדי שאף אחד לא ישאל מה פתאום כל הצלעות של כבוד השר שבורות, אבל הצלחנו לשרוד את העניין הזה. אז מה שקורה, שוב, לקראת 56 מגיעים לנקודת פיצוץ. המאמצים של הבריטים להשיג בחזרה את תעלת סואץ בדרכים דיפלומטיות לא עובדים. הצבא שלהם צריך הרבה מאוד זמן כי הם נבנו אותו בצורה רצינית. הארצות הברית הצליחה בצורה לא רעה לתקוע להם טריזים בגלגלים על ידי זה שהיא כמובן בעד פעולה נגד נאצר אם צריך, אבל צריך למצות את המהלכים הדיפלומטיים כדי שלא יאמרו שאנחנו תוקפנים. וככה מתגלגלים, וכולם מאבדים את המצב רוח שלהם, עד שנמאס לראש הממשלה הבריטי וצרפתי, אומרים צריך לעשות עם זה סדר. המצרים בעצמם, וזה גם מפתח למה שקורה פה במלחמת סיני, לוקחים את רוב הצבא שלהם לפה, כי הם לא חוששים מהתקפה שלנו, הם חוששים מהתקפה של הבריטים והצרפתי. אז הם מרוקנים יחסית את סיני, שיש בו 30,000 במקום מה שהרבה יותר שהיו קודם. אגב, האמריקאים גם תכננו בערך ליומיים אחרי פתיחת מלחמת סיני, הם תכננו לעשות פוטש בסוריה, וזה השתבש להם כי אף פוליטיקאי מקומי לא היה מוכן לעשות פוטש שיתפס כאילו הוא משתף פעולה עם ישראל וכל המדינות האלה, זה גם תורם לעצבנות שלהם עלינו. ואז מתגבש פה מבצע שבו המטרה של הבריטים והצרפתים היא פה, המטרה שלנו היא בעיקר פה בסופו של דבר, פתיחת חופש השייט. הדרך לעשות את זה היא לחסל את הצבא המצרי, ואם אפשר על הדרך להפיל את נאצר, אז מבחינתנו מה טוב, ומבחינת הבריטים זה תנאי. הבריטים היו עסוקים בכל מיני מזימות מטופשות, ואני אומר מטופשות נגד נאצר, כי למשל מזימה להזרים לו גז רעיל במערכת עברור של ההרמון הנשיאותי, זה לא היה כל כך פרקטי, זה נשמע נורא יפה, זה מסרטי ג'יימס בונד, לא היה להם את היכולת. או כשהם עשו רשימה של מערכת עברור שם. מה? מערכת סיוטי גם, אני לא יודע אם יש מערכת עברור. אני חושב שהייתה, אבל אני לא, האמת, אני לא אתפלא אם לא הייתה, לאור העובדה שכשהם הכינו רשימה של רשימה של דיפלומטים ואנשים שהם פרו-בריטים ויהיו מוכנים להפיל את נאצר, אז הסתבר אחרי שנחשפה רשימה שלפחות שניים מהאנשים היו מתים מזה 10 שנים, בנסיבות טבעיות. אבל הבריטים לא עשו, או העובדה שהם הפילו בדלטה של הנילוס עשרות אלפי קרוזי תעמולה שרובם שימשו את הכפריים האנאלפביטים למטרות אחרות לחלוטין ממה שהבריטים חשבו. אז הסיפור, אנחנו נכנסים, איך מלחמת סיני בעצם, בסופו של דבר, אם אומרים שגמל הוא סוס שתוכנן על ידי ועדה, אז במידה רבה זה מה שקורה לנו פה. וזה הסיפור. למה הם מתוכנן ככה? אנחנו מצליחים פה כוח, לא בגלל שיש לנו איזה משהו לעשות איתו במיטלה, בטח שלא ספציפית במיטלה, כי במקור הוא בכלל מתוכנן להיות בצד השני, אלא כי אנחנו צריכים לתת עילה. עילה, אחרי שדחינו את הרעיון שאנחנו נעשה פעולה ואז יבואו הבריטים והצרפתים ויגרשו אותנו משם, שזה אשכרה היה הרעיון של הבריטים תמורת ערבויות, שאנחנו נשקיע והם ידחפו אותנו משם בתור משקיני שלום. יצאנו משהו קצת אחר. אנחנו נעשה פעולה שתיתן להם עילה להתערב בגלל איום על התעלה, ואז הם יתערבו, ייתנו אולטימטום שאומר כולם לפנות את עצמם 10 מיילים מהתעלה כדי לשמור על חופש השייט, כי חופש שייט בינלאומי ויש להם סמכות להתערב כדי להגן עליו, אנחנו כמובן נסכים, נאצר כמובן לא יסכים, מכאן ואילך אפשר לגמוז את נאצר. עכשיו כמובן תשאלו, המיטלה הוא לא בדיוק 10 קילומטר מהתעלה, יותר 50 קילומטר? זה בגלל שזה לא באמת מעניין אותנו, אנחנו צריכים כוח שיהיה שם. כוח שיהיה מספיק קרוב כדי לתת תירוץ לכולם להתערב. המהלך שלנו פה, שכמעט, כיוון שרוב צהל לא היה מודע למה המטרה, אז בנו עליו טילי תיאוריות, ראיתי בזמנו היה מאמר של עוד ב-86, כשהיה את ה-30 שנה מלחמת סיני, אז רחבעם זאבי כותב מאמר שהוא מדבר בו על האיגוף האנכי. המהלך האסטרטגי של איגוף אנכי של גדוד 890, כשמה לעשות, הסיבה שהוא כותב ככה זה בגלל שהוא לא היה שותף לתוכנית
והמסמכים עוד לא נחשפו, והוא לא יודע שאין לזה שום היגיון צבאי כזה או אחר. פשוט נועד לשים כוח במקום שייתן לאנשים להתערב. לכן לא היה אכפת לנו להזיז אותו מפה לפה, כי הם מספיק שם כדי להפריע. אגב, זה בלבל גם את נאצר, כשהוא קיבל דיווח על ההנחתה, והוא קיבל אותו בעיקר מהרדיו הישראלי, כי מטוסים שלנו חתכו עם הכנפיים והפרופלורים את חוטי הטלפון בסיני, מבצע מטורלל בפני הצבא. אז הוא שואל את מוחמד חסני אל-קל, הוא אומר, הישראלים צנחו בסיני והם תוקפים שם את המדבר, מה הם רוצים? והוא לא מבין מה הם רוצים, כי ההודעה שלנו, של דובר צה"ל, אומרת שאנחנו תקפנו בסיסי פידאין באזור נחל ועמיתל. ונאצר יודע שאין לו פידאין אחד, לא בנחל ולא בעמיתל. מה לעזאזל הישראלים רוצים? הוא מבין את זה קצת כמה שעות אחר כך, כשהוא מקבל את האולטימטום. אבל בשלב הזה, הסיבה שאנחנו צונחים פה לא קשורה כהוא זה למהלך צבאי. היא מהלך אך ורק מהלך מדיני. צריך לשים כוחות על הקרקע כדי שהבריטים והצרפתים יתערבו. הדבר הנוסף, שאני לא אכנס לכל המהלכים, כי שוב, גם אין לי זמן, גם זה לא העניין, אבל מה שקורה פה, באזור עם כתף והסביבה, זה בלגן המרכזי שיש לנו במלחמה, נגרם מהעובדה שהאלוף פיקוד הדרום, סיפחוני, לא שותף לכל המהלכים, והוא מסתכל על ההוראה המטופשת, שהוא מקבל למעלה, שאומרת לו, 48 שעות, אל תכניס שריון לפעולה, רק תכבוש את המוצבי חוץ. והוא אומר לעצמו, מה ההיגיון? אלה למעלה יצאו מדעתם. אנחנו משלמים את כל המחיר ויכבוש את המוצבים. הצבא המצרי ייכנס לכוננות. למה לא להיכנס עם כל הכוחות שלנו? כמובן, היה כמה סיבות טובות. יש פה, אפשר להתווכח אם צדק או לא, אבל יש פה את העניין שאתה לא יודע מה הדרג המדיני עושה, מה אתה עושה כשאתה מקבל פקודה חסרת היגיון. האם אלה של מעלה מטומטמים או שהם יודעים משהו שאתה לא יודע? זה אגב, שאלה שאין עליה תשובה חד משמעית, והיא מאוד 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 לא פשוטה. אז לא צריך לזלזל פה באף אחד מהצדדים, אבל חלק ניכר מהבלגן שנגרם לנו ומהשימושי תוכניות נגרמים בעובדה שסימחוני מקבל אישור שאם יש לו הסתבכות בכיבוש קוצאי או למטה, הוא יכול להסתייע בטנקים, ובאופן פלא יש הסתבכות. וכל חטיבה 7 נשלחת לסייע בהסתבכות, ואם כבר נכנסתם בהסתבכות, תמשיכו לתוך סיני. אגב, משהו כמו שני טנקים הגיעו לקוצאימה לפני שהיא נכבשה ויראו איזה 4 פגזים, אז אתם יכולים לראות איזה הסתבכות זה הייתה. אבל זה עניין, שיש לנו כאן מהלך גדול, שמי שיודע אותו זה כמה אנשים בצמרת וצהל לא לגמרי מבין, חלק ניכר מצהל בכלל חשב שגייסו אותו, הייתה לנו הטעיה מצוינת, שאנחנו הולכים על ירדן, ויש לי חשד סביר שחלק ניכר שהסיפור של טבח כפר קאסם בין השאר הושפע מהעובדה שלא מעטים חשבו שיש פה סיפור של מלחמה נגד ירדן, וכל מה שמתרחש מתרחש על הרקע מלחמה שהולכת להיות שם. ויש את המסע של חטיבה 9 לשארם א-שייח שמצליח מצוין בין השאר בגלל שהניתוח שטח של המצרים מלמד אותם שאי אפשר לעבור בציר הזה, אז הם נערכים בדיוק לכיוון ההפוך עם כל הכוחות שלהם. נחל חרדי. מה? נחל חרדי. חרדי, כן. לא, חרדי זה בצפון, לא שייך לדרך השלום. חרדי. חרדי זה מקסימה. תשעון. לא, כן, כן, סליחה. זה לא שייך. שכחתי איך קוראים לדבר. חרדי זה 50. צודק, אתה צודק. אלי צודק באמת. מה? שאני טועה הוא צודק. אז ככה, אבל הסיפור הוא שבעוד אנחנו עסוקים לנו בתמרונים פה ובמאה שעות בסופו של דבר בסיוע אחד מהפוקסים הגדולים של המלחמה, וזה הפוקס שיום לפני אנחנו, יואש צידון מפיל את רוב המטכ"ל המצרי, וזה לא הפוקס, הפוקס הוא שלא הפלנו את אמיר. האמת היא, אחד אם אתם רוצים ניסים במלחמות ישראל, פעמיים לא הצלחנו להפיל את אמיר, פעם אחת ב-56 ופעם אחת ב-67, נס גדול. אם היינו מפילים אותו, יכול להיות שהיו בוחרים מישהו מוכשר במקום הטמבל הזה, שהיה אלוף העולם בשיבוש פעולות הצבא המצרי. ובכל מקרה... לא היה סוכן שלו. מה? לא, למרבה... זה לא הסוכן שלו, זה היה אחד האנשים שהיה לו מהימן פוליטית, אבל לא ידע מה הוא עושה צבאית. אמר, הרמטכ"ל ולימין שר ההגנה. עבדול חכים. עבדול חכים אל אמר, כן. בכל מקרה, אז... בעוד אמר עסוק לו בלשבש את הפעולות שלהם פה ולשלוח כוחות הלוך ושוב בלי יותר מדי היגיון, בעוד אנחנו עסוקים בלתקוף, להיקשר קשות באום כתף ולהצליח במקומות אחרים, הבריטים והצרפתים, מה שנגזר מכל הסיפור זה שהם רק מתחילים בכלל לזוז, כי העדן, ראש הממשלה הבריטי, לא רוצה שחלילה אנשים יחשבו שיש קונספירציה, מה שכמובן קורה בערך 2 דקות אחרי שהוא מכריז על האולטימטום, ואחרי שהממשלה שלו הייתה עסוקה בלתקוף את ישראל במשך שנה, אז כל בית הלורדים מתחיל להתפוצץ מצחוק עליו,
כשהוא מסביר למה עכשיו בעצם הם לא אנטי-ישראלים כמו שהם היו. ואז, אז בגלל הניסיון הכושל הזה, הם מתחילים רק לשוט מפה, לשוט מפה, זה במפה בערך, אחרי שאנחנו צונחים, כתוצאה מזה עד שהם מגיעים לכאן, אנחנו כבר סיימנו ויושבים על תעודות התעלה, ארצות הברית כבר הפעילה מאמצים ולחצים, הברית המועצות הבינה שהעסק משתמש והתחילה לאיים בכל מיני איומים מנומסים, כמו לצטט את המרשל בולגנין, וכי איך הייתם מגיבים לו היו מותקפים בירותיכם בכלי הנשק החדשים והמתוחכמים ביותר הקיימים? שאלה תיאורטית, הוא לא מתכוון חלילה לאיים. אז זהו, היא שלח את זה לנו. אגב, לנו הוא שלח איגרת עוד יותר מעליבה מזאת. ובסופו של דבר, אז מה שקורה שכולנו יוצאים, אנחנו יוצאים למלחמה כדי להוריד את האיום, ושוב, אני לא בגלל הפיידאינים, הפיידאינים היו כבר תירוץ לעניין בשלב הזה, הם לא היו הסיבה, כדי להוריד את האיום היסודי של מצרים, ובמידה רבה זה הצליח בגלל שהצבא המצרי איבד, לא רק מה שהוא איבד, אלא עובדה שעם כל השחץ של נאצר על איך הוא ניצח אותנו, ועובדה שאפילו השבויים שלהם, חוקר השבויים שלנו מצא שבין כל הקצינים שהוא ראיין, כאלה שעשו סיורים בארץ וערכו אותם אצל משפחות כדי להראות להם את עוצמתה של ישראל ואת התרבות שלה, כולם היו משוכנעים שבלי ההתערבות הבריטית הם היו בדרך לתל אביב. אם אתם מחפשים למה המצרים חטפו בששת הימים, אז היכולת שלהם לשקר על עצמם בצורה יוצאת מן הכלל היא אחת התרומות לעניין. אנחנו קיבלנו, עם כל מה שאפשר לומר על הביצועים שלנו בקדש, את המטרות העיקריות של חופש השייט השיגו, למרות שדחפו אותנו החוצה האמריקאים. הדבר הנוסף שזה יוצר מזה, זה שהאמריקאים השתכנעו, כמו שאייזנהאואר אומר, אולי היה לנו את בעלי הברית הלא נכונים, כשהוא מסתכל על מה שהישראלים עושים ומה שהבריטים עושים, ואחרי קדש פתאום ארצות הברית הרבה יותר מבלה חצי שנה בלריב איתנו בצורה די זוועתית עד שמקטר דלס שהישראלים היהודים מצליחים להשיג את כל דעת הקהל נגד הממשל, אבל אחרי זה, כשבן גוריון מגיע ב-58 לארצות הברית, הוא מתקבל בכבוד מלכים בידי אייזנהאואר, וארצות הברית מתחילה לשים לב שאנחנו לא המטרד שהם ראו אלא בעל ברית שאפשר לסמוך עליו בגלל הכוח הצבאי. בריטניה וצרפת מאחרות ועד שהן מגיעות לכאן בכזה לחץ והכלכלית מתחיל, כל הספקולנטים יורדים חזק על הפאונד והאמריקאים מצטרפים לזה בשמחה וחוסמים גם את הנפט לבריטניה והבריטים נאלצים להיכנע. אז בסופו של דבר בריטניה וצרפת חוזרות משם מובסות. יש קצין צנחנים בריטי שמספר איך הוא נוחת לו חזרה בנמל עם ורואה איזה ילד משחק שם ושואל אותו הילד, תגיד לי, אתה, מאיפה באתם עכשיו? אומר, אנחנו באנו מסואץ. אתם החבר'ה שבאתו להם בתחת, נכון? אז הוא אומר, אני לא ידעתי מה לענות לו כי ידעתי שהוא צדק. אז הבריטים הבינו אחרי קדש את מה שהם כבר לא מעצמה, זאת אומרת אולי הם לא היו כבר קודם מעצמה מהסגנון הזה, אבל קדש דווקא להם את זה ממש חזק לראש, שהם הבינו שבריטניה היא כבר לא מה שהיא הייתה פעם. הצרפתים יצאו משם עם התחושה שהם נכשלו בעיקר בגלל הבריטים, כי הצרפתים כל הזמן רצו לרוץ קדימה, והבריטים הם ניהול המלחמה הסופר כושל שלהם, שאפשר לדבר עליו, זה באמת מגיע לידי קריקטורה לפעמים, מהסיר בול שהיה להם, אז הם לא יצאו עם ההרגשה של הכישלון הבריטים, אלא הרגשה של זה לא יקרה עוד פעם. כשאנחנו מסתכלים על מה שקורה באלג'יריה ועם הניסיון מרד והניסיון התנפשות בדיגול 5 שנים אחר כך, זה מאוד מושפע מפה. וכל העניין הזה נובע מזה שהן מתנהלות פה מלחמות עם כמה דברים אחרים. האמריקאים והבריטים והסובייטים משחקים מסביב כדי להשיג לחץ, וכל אחד מהם מצליח במידה מסוימת, הסובייטים הרבה יותר מהאמריקאים. הסובייטים בכלל לא השקיעו כלום, אבל גרפו את כל הקלפים. האמריקאים השקיעו הרבה מאמץ, אבל לא גרפו מספיק. הבריטים והצרפתים מפסידים לגמרי. מצרים בשטח לא משהו, אבל אסטרטגית מצליחה, מגיעה לשיא פריחתה בשנים לאחר מכן, וישראל בסופו של דבר קוראים לה כמה דברים. האחד מהם זה שאנחנו משוכנעים פתאום שזה לא תאונה שניצחנו מלחמת העצמאות. עד אז אפשר לראות את את הלחץ בישיבות ממשלה מול פעמים, שאפשר להרגיש לפעמים, זה נראה כאילו שהם חושבים שהם לא יהיו פה שבוע הבא. אחרי מלחמת סיני, שוב, עם כל הכישלונות, עם הביקורת החריפה של דיין, כשמסיימים את התחקיר של חניכי פום, בסוף 56, הוא אומר, אתם בטוחים שניצחנו במלחמה? כשהם מתחילים לרדת על כל דבר אחר מביצועי מערך המילואים וכלה בתפיסה, עם כל הביקורת שיש,
עדיין התוצאה היא כזאת שלטווח ארוך היא עושה, כי אנחנו את המלחמה שלנו השגנו בה את מה שאנחנו צריכים. הבריטים והצרפתים את המלחמה שלהם הם לא השיגו, והאמריקאים והסובייטים קצת יותר מסובך. אז הסיכום של כל הסיפור הזה, שבעיקר דיברתי בו על הרקע ומעט על התוצאות, זה מלחמת סיני כנקודת מפנה גדולה. אנחנו מגיעה למצב שבו כל המעצמות מדרג ב' והמעצמות מדרג א', הסופר מעצמות, חושבות שהמזרח התיכון הוא אזור המשחקים הדי חופשי שלהם, שהן יכולות להכתיב בו. ואז באות מדינות קטנות יותר, הכל יחסי, כן? אנחנו ממש קטנים ומצרים קצת פחות קטנים מאיתנו, אבל ומראות להם שגם התוכניות הכי טובות שלהם משתבשות. ומי שיוצא פה ומי שבעצם משפיע ומי שמשחק, זה לא רק הם. יש חוקר מכובד מאוד, ויליאמסון מוריי, שכשהוא כותב על אסטרטגיה רבתי, טוען שרק למדינות, למעצמות יכולה להיות אסטרטגיה רבתי, כי כל האחרות הן בעצם כפופות לחליל של המעצמות. אני חושב שהוא טועה, ושזאת דוגמה יפה מאוד מלחמת סיני, ללמה הוא טועה. כי כל מה שקורה פה זה לא שהמעצמות משחקות, המעצמות חושבות שמשחקות בישראל ובמצרים, אבל בפועל מי שמשחק במעצמות, במצרים משחקת בצורה די חופשית בין המעצמות, לא הכל הולך לה, אבל היא מצליחה לעשות הכל בצורה די טובה. וישראל, מכל המסע מלחמה הענק הזה, שהיא נכנסת אליו במידה רבה לא רק בגללנו, אלא בגלל שהצרפתים צריכים, מי שיוצא משם מרוצה זה אנחנו, מי שיוצא משם לא כל כך מרוצה זה הצרפתים. המעצמות נכנסות למה שהיה מגרש המשחקים שלהם, ויוצאות או בבושת פנים, או לאחר כמה שנים עם הכרה של המגבלות שלהם. ב-64 אייזנהאואר אומר שהוא עשה טעות, בהתנהלות שלו בסיני, וב-65 הוא אומר למקס פישר, שהיה אז אין נפט יהודי, שנהיה חבר קרוב שלו, אומר, עשיתי טעות, לא הייתי צריך להוציא את הישראלים מסיני. זה מגיע עד כדי כך שהממשל שלו, כמו שהזכרתי, הוא היה הכי עוין לישראל בתולדות הממשלים. ב-67, כשהממשל של לינדון ג'ונסון מתקשה למצוא את הערבויות שהאמריקאים נותנים לנו ב-57, אז אייזנהאואר, ניגש אליו איזה חבר יהודי, ואומר, איזה נאור אמרו מפורשות, שהוא מוכן לצאת למסיבת עיתונאים ולהביך פומבית את הממשל, מה שנשיאים בארצות הברית לא עושים בדרך כלל, כדי לומר, הייתה לי התחייבות לישראל. זאת אומרת, מבחינת ישראל זה מין נקודת מפנה, מתייחסים אלינו ברצינות, אנחנו מצליחים להגיע לאן שאנחנו רוצים, ועם כל זה שאפשר לדבר, באמת, אם היינו מדברים שעה וחצי על פשלות טקטיות ותקלות מבצעיות מלחמת סיני, אז לא היינו גם נמצאים שעה וחצי, היה הרבה על מה לדבר. אבל עם כל זה, התוצאות האסטרטגיות הן מצוינות מבחינת ישראל. מלחמת סיני בעצם מסמלת את סוף עידן בריטניה וצרפת במזרח התיכון, גם אם זה כמובן נמשך עוד מאוחר יותר, גם אם נאצר מנסה ב-58 לעשות כל מיני מהומות בלבנון ובירדן ולא מצליח, אבל אנחנו רואים מי נעלם. הוא מסמל את עליית המלחמה הקרה במזרח התיכון, כשהעסק הופך להיות בעצם ארצות הברית מול ברית המועצות, והקטע שבו ארצות הברית הופכת לפטרון של ישראל ייקח עוד כמה שנים אחר כך, והוא מסמן את הרגע שבו ישראל מבינה בסופו של דבר שהקיום שלה פה הוא לא תאונה, שיש לה כוח ושהיא יכולה להביס את כל המדינות. אני חושב שאפשר לסיים את מה שאני עושה את ההרצאה הזאת בסיפור של קישון, מה קרה באמת, אחד משני סיפורים נדמה לי שנושא את הפותרת הזאת, השני הוא על חילות סבלה, שמתאר איך פתאום ישראל ביום אחד מזהים כל לווייני הריגול פיצוץ עצום בדרום ישראל, והנציג הישראלי עולה באום ומדווח, רבותיי, אני רוצה לבשר לכם שישראל פוצצה היום ניסוי בפצצת פוספטים שעוצמתה פי 100 מכל הפצצות הקיימות. מתאר קישון. ההודעה עברה בשקט למעט מחיאות כפיים של נציב בוליביה, משהו כזה, ואז הוא מתאר איך מרוב פחד כל מדינות העולם לאט לעשות שלום, מבטרות לנו על שטחים, עושים יום ישראל ברחבי העולם, ואחרי שהוא מתאר את האוטופיה הזאת, הוא אומר, עכשיו נשאלה רק שאלה אחת שצריך לברר. מי היה האידיוט שריכז את כל נשק השלל המצרי במקום אחד, ומי פוצץ אותו? זה הזמן לכפיים. טוב, אז תגיד הנקין.